ערב טוב, אני שמח שיש לנו איזשהו מפלט שעה של שפיות בכל הבלגן הזה שעובר עלינו. חשבנו הרבה אם לעשות את זה או לא, והחלטנו שכן, קצת אסקפיזם, קצת לשבת ולשמוע בתחום שאנחנו אוהבים ולראות תמונות מדהימות שמעלות חיוך על הפרצוף, מגיע לנו לכולנו. מי שלא מכיר, שמי רונן, הבעלים של סיילינג אראונד. סיילינג אראונד היא חברה להשכרה של יכטות, למעשה כל כלי השיט, ביוון במיוחד ובעולם בכלל, ונשמח אם תפנו אליי כשיחזור המצב רוח, כשיהיה את האפשרות בכלל לתכנן קצת קדימה, ואעזור לכם למצוא את הסירה הנכונה במקום הנכון להפלגה שלכם הראשונה והרבה הרבה באות אחריה. גיא, אתה יכול להציג את עצמך. טוב, אז שלום לכולם. אני רגיל להגיד שכבר אמרתי, אני רגיל להגיד שהרוב מכירים אותי, אבל היום נראה לי שזה לא המצב, אבל אין לי מושג. אבל בכל מקרה, אני גיא ידין. הרבה שנים הייתי חלק מהצוות המנהל של בלו-וייב, ואז בלו-וייב תשוט, ועד לפני שנתיים בעצם הייתי שם, ויצאתי והוצאתי הרבה פלוטילות בים התיכון. בשנתיים האחרונות אני מתעסק בשיווק דיגיטלי, ובין השאר אני עושה את השיווק של רונן ואת כל התוכן, וחלק מהעניין זה שאנחנו עושים סדרת הרצאות. הייתי הרבה שנים מדריך בקורס קיפרים, ואני מאוד מאוד אוהב להרצות, והאמת שזה היה, מאז שעזבתי את העולם הזה של מועדונים, אז דווקא ההרצאות האלה זו ההזדמנות די היחידה שלי להעביר הרצאות, ואני מאוד נהנה מזה, אז זה כיף לי ואני מודה על זה לרונן. אני כן רוצה להגיד מילה על המצב, באמת התלבטנו והתלבטתי אישית בתור מי שמעביר את ההרצאה הרבה האם תוך כדי המצב הנתון שכולנו יודעים והכאב והצער זה נכון כן להתחיל את הסדרת הרצאות שתכננו אותה עוד בכלל לפני כל המצב. ואני חושב שאני יכול להגיד דווקא לפני שבוע היה, לא יודע אם מישהו מכם עוקב, אבל יש את העסק שלי, זה נאוטיק דיגיטל, תכננו לפני שבוע בדיוק להעביר שם הרצאה על הפלגה על יאכטה שמפליגה בעולם, והחלטנו שזה לא נכון להתעסק דווקא בשמח ובכיף, וגם יפעת שעובדת איתי שהייתה אמורה להיות המרצה פשוט אמרה לי שהיא לא מסוגלת, ודווקא הסדרה של הרצאות מקצועיות הרגשתי כן נכון וכן מתאים לעשות עכשיו. כמובן שזה בשילוב כל התמונות וכל הכיף, וחלק מהמטרה זה להעלות קצת חיוך גם בתקופה הזאת וקצת להרגיש נורמליות. אני חייב להגיד לכם שאני התיישבתי היום בבוקר להכין את המצגת הזאת, וזה פשוט עשה לי חיוך על הלב כל היום. כל המצגת היא, חוץ מהקטע שאני מדבר על סוגי סירות ועל באיזה סירות מפליגים, שלקחתי ככה תמונות מפעל, אז הכל פה זה תמונות מההפלגות שלי, וזה פשוט עשה לי אחרי חודש של חדשות בעיקר, ומי בכלל חושב על להפליג. אומנם יצאתי לאיזו הפלגה בהרצליה לפני שבוע, אבל בטח לא יוון ולא חול. זה באמת עשה לי חיוך, ואני מקווה שזה יעשה גם לכם בשעה הקרובה. אני גם רוצה להגיד שבאמת כיוונו את ההרצאה הזאת, מתוך כל הסדרה, ההרצאה הזאת הראשונה ממש מכוונת לאנשים שעוד לא הפליגו בחו"ל, עוד לא חוו את זה, עוד לא יודעים מה זה. אז אם יש פה כאלה שכבר היו, בחס וחלילה לא אומר לכם לא להקשיב, אתם מאוד מאוד מוזמנים. אני פשוט חושב שזה קצת פחות יעשיר אתכם. יש פה תמונות, יש פה מקומות, יש פה עצות, אתם בהחלט יכולים ליהנות, אבל ההרצאה הספציפית עוד מכוונת לפתוח את העולם הזה בעצם בפני מי שעוד לא חווה את זה ועוד לא יודע מאיפה להתחיל, או כן יודע, אבל אנחנו בהחלט יכולים לתת קצת עצות וכולי. וקצת כתבתי בהזמנה, ואני לא יודע אם מישהו מכם עשה את זה, אבל אתם מאוד מוזמנים גם לצרף את בת הזוג, בן הזוג, מי שהיה לא סקיפר בבית, קצת לראות, קצת להבין מה זה, אם אתם רוצים להכניס אותו לחוויה. יהיו פה תמונות, יהיו פה הבהרות איך זה עובד, איך זה נראה, איך חיים ביאכטה. אני חושב שזה הרבה, זה עוזר להפיג את האי ודאות למי שיוצא איתכם, לא חשוב אם זה אגב בני משפחה או חברים וכולי, אבל אנשים שעוד לא עשו את זה, ודווקא אולי בגלל זה רון, אני חושב עכשיו תוך כדי עם עצמי, שבאמת אולי כן נעלה, בהחלט יש מקום להעלות את ההקלטה לאתר, כי זה באמת יכול להיות כלי לאנשים דווקא לשתף את מי שהם רוצים שיבואו איתם. זהו, אז אנחנו נתחיל לרוץ,
ואני אומר שוב, אתם יכולים לנסות לכתוב לי שאלות תוך כדי, אבל זה קצת קשה להתייחס תוך כדי, אז אתם יכולים גם לשמור לסוף, ואני מבטיח בסוף לענות על הכל, גם אם זה אומר שאני אפסיד את כל ההתחלה של ארץ נהדרת. זהו, אז רציתי באמת להתחיל קצת בלדבר על קצה המזלג, על החוויה. לפני שניכנס, נדבר אחר כך על איך נראית יאכטה מבפנים ברמה של אורח חיים, ואיפה מפליגים, ואיך מפליגים, ואיך נראה יום הפלגה בחו"ל, אבל שנייה לפני, אני באמת, אני חושב, ואין לי איך להוכיח לכם את זה היום, אבל עד שלא יוצאים לשבוע הפלגה בחו"ל, אי אפשר להבין את הקסם של הדבר הזה. זה ממכר, זאת החופשה הכי כיפית שיכולה להיות. זה איזשהו שילוב של קצת כמו חופשה על קרוון, אם יצא לכם להיות, שיש לכם איזשהו כלי אני מניח שאתם רגילים היום ביום יום לצאת להפלגה של כמה שעות, וזה כלי שנותן לכם להפליג. אבל גם בארץ אין איפה יותר מדי להפליג באיזה מקומות מטורפים, ואני ככה עובר על תמונות כרגע, אין איזה משמעות ספציפית, אז אני עובר ככה רק תמונות לאווירה, אבל היאכטה היא בעצם איזשהו תא שמספק לנו הכל, גם את חוויית השייט, אבל גם את הלינה וגם בישולים וגם מטבח, ואנחנו מסתובבים בעצם שבוע או יותר, אם זה ביאכטות סחורות, אז זה במשבצות של שבועות, אם זה ביאכטה פרטית, אז בכלל אתם לא מוגבלים לאיזה משבצת, וחיים ביאכטה, אז אני אומר, התחלתי להגיד זה שילוב של קרוון, אבל זה כמה רמות מעל קרוון, פשוט כי חיים על המים. אז מעבר למקומות המדהימים שלא יצא לכם להגיע אליהם אחרת, באמת מפליגים מאי לאי, וגם בתוך האיים לרוב מגיעים פשוט למקומות אחרים. כשעושים טיול יבשתי מגיעים למקומות ספציפיים, שעוברים ממרינה למרינה למפרצים, מגיעים למקומות מטורפים, שלא יצא לכם להגיע אליהם בשום דרך, ואתם בעצם חיים שבוע של שקט על הים, להתעורר כל יום על המים, לשתות את הקפה שלו, לצחצח שיניים, לשתות את הקפה של הבוקר על המים, לצאת בבוקר לנוף מטורף, כזה קפצתי מהר מדי מנופים לתמונות של טברנות, עוד מעט נחזור לזה. אז יש פה הרבה דברים של הכיף, אני עוד בכלל בלדבר על הנוף רגע. נופים מטורפים, אפשרות איפה שאתם רוצים ומתי שאתם רוצים רגע לרדת לחוף, ואם זה לרדת למסעדות וטברנות כמו שהיו לנו פה, שזה חלק בלתי, שאי אפשר להפריד אותו מחוויה של טיול כזה, אם זה לרדת לטייל, או בכפרים אם אתם אוהבים, ואם אתם אוהבים כמוני אגב, טיולים ברגל, בטבע, ספציפית ביוון, אבל לא משנה איפה, יש פשוט אין סוף, פשוט יורדים איפשהו ומתחילים ללכת ומגיעים לנופים. נוף של איים זה נוף מאוד אחר מכל מה שאנחנו מכירים, זה תמיד שילוב של ערים מצוקים אבל ים מסביב, זה משהו שאנחנו לא מאוד מכירים בשגרה, וזה פשוט מנצח, ולכל זה אתם יכולים להוסיף גם את הדבר הזה, שזה קפיצות למים וסאפים ודינגי מנוע, וכמו שאתם שמים לב, אם חלק מהעניין זה להביא את המשפחה, אז שימו לב מפה על הדינגי, זה דווקא זה הכיף הכי גדול של הילדים, ואפשר גם לשחרר אותם לבד באיזשהו גיל, ולא תראו אותם, אתם לא תעניינו אותם יותר, הם פשוט יסתובבו, ואם זה קייקים שאפשר לקחת, ואם זה גם סתם לקפוץ לשחות לחוף, זה פשוט באמת החופשה המושלמת, ואני באמת אומר, אי אפשר להבין את זה עד הסוף, את ההרגשה הזאת של הניתוק הזה של שבוע, ולחיות את הים ולחיות את הסירה, עד שלא תעשו את זה, וזה פשוט קסם, ולרוב, אנחנו נדבר היום על איך ולמה ובאיזה סירה ואיך זה עובד, אבל אחרי שעושים את זה פעם ראשונה, זהו, אתם שבויים, אין יותר, לא תעבור שנה, אולי יש מלחמות, זה יכולה להיות סיבה שלא תיסעו יותר, אבל בדרך כלל אחרי שעושים את זה פעם אחת, זה הופך להיות שמהיום שחזרתם לארץ, אתם מתחילים לחשוב על ההפלגה הבאה, איפה היא תהיה ומתי היא תהיה ועם מי היא תהיה. ככה זה עובד, ולרוב עושים את זה, רוב האנשים, אני משער גם, לא משער, אלא יש פה גם עניין כלכלי, עושים את זה בין פעם לפעמיים בשנה, אם אתם קצת יותר פנויים בזמן וקצת יותר אפשרי כלכלית, אז יש גם אנשים שעושים את זה יותר, אבל זה בהחלט ממכר, וזה בטח הופך לפחות לאחת מהחופשות המשפחתיות או עם החברים, כל אחד זה שעושים במינימום פעם בשנה בקיץ. יש גם אין סוף יעדים, אנחנו נדבר על זה, קרובים, רחוקים, זולים יותר, יקרים יותר, קצת נדבר על כל הדברים האלה, אבל אני באמת ניסיתי, זה באמת על קצה המזלג, כי באמת קשה להעביר את העוצמה של הכיף הזה והחוויה הזאת, ואם אתם באמת
סקיפרים שעד עכשיו רגילים להפלגה של כמה שעות בארץ, אולי הפלגה של 24 שעות בארץ, 48 שעות בארץ, ואתם אוהבים את זה, אחרת לא הייתם פה, אז תיקחו את זה תקף בחוויה לבערך פי 100, וזה מה שזה שבוע הפלגה בחול, וזה באמת הדבר לעשות עם הרישיון שלכם, לממש אותו. ואני לא פה למכור לכם שום דבר, אני באמת מדבר מחוויה אישית, לא יודע כמה שנים, כבר מ-2010 שאני עושה את זה, 13 שנה של חופשות כאלה, זה באמת הדבר הכי כיף שיכול להיות, גם למשפחה, וגם, ואני ככה זורק דברים שאנחנו נדבר עליהם ממש עוד מעט, גם למי שאם יש לכם במשפחה, לי יש בת זוג שלא אוהבת להפליג, והיא לא שהיא עושה את זה כל שנה איתי, אבל היא בהחלט נהנתה גם מהפלגה בחול, והיא לא פוסלת את זה, וגם, אז אני אומר, זה גם מתאים גם לבני המשפחה שפחות בעניין של ההפלגה. ואנחנו עוד מעט נחזור לדבר על הכל מתחבר סך הכל, אבל הסיבה שזה מתאים לכולם, כי זה לא כמו שאתם יוצאים להפליג בארץ, כל העניין זה הפלגה, אין משהו אחר. אולי אם יש ים פלטה ורגוע ובקיץ עצרתם לזרוק עוגן, זה שיא בישראל, וקופצים למים. ביוון, שמפליגים בחו"ל, זה לא רק יוון אגב, זה בכל המזרח התיכון, אנחנו נדבר על זה, ההפלגה היא חלק, אבל היא ממש לא הכל, ותלוי באופי ההפלגה שאתם אוהבים, היא יכולה להיות גם ממש לא העיקר. השייט עצמו יכול להיות שעה, שעתיים בבוקר, אפילו יכול להיות גם שעה וחצי, לעבור ממרינה לאיזה מפרץ, יכול להיות עוד שעה וחצי אחר כך, וזהו, וכל שאר הזמן זה בישולים וקפיצות למים וירידות לחוף ולטייל בכפר וללכת לטברנה, וזה בעצם טיול משפחתי, שהשייט הוא לא חייב להיות בו חלק מאוד מאוד מרכזי, וככה זה גם מאפשר כיף מטורף, גם למי שלא לגמרי בעניין. ושנייה לפני שנדבר בעצם על איך מתנהל יום כזה, אני בחרתי להתחיל דווקא עם לדבר על היאכטות עצמן. גם כדי לטובת באמת אם יש פה חבר'ה שקצת פחות ראו סירות יותר גדולות, או אם יש פה בני זוג וחברים, שלהבין איך זה עובד. אז אני הולך מהגדול לקטן, בסדר? ובסוף אנחנו נתייחס גם לעלויות ומחירים, אז מן הסתם שהגדול זה היקר והקטן זה היותר זול, אבל אני מתחיל פשוט מהאידיאל בעיניי, והעולם מתחלק אצל סקיפרים בדרך כלל, בין מי שמעדיף קטמרן למי שמעדיף מונול. יש שיקולים לכאן או לכאן, אנחנו כבר נדבר עליהם, אני לא יודע אם בכלל התנסיתם בהפלגה על קטמרן, כולנו מתחילים בללמוד על מונול, כל אחד מהם יש יתרונות, היתרונות המובהקים אגב הם שבמונול פשוט יותר כיף לשוט, השייט עצמו, המפרסנות, להחזיק את ההגה למי שנהנה מהצד הזה של האקשן, של ההטיה, של להרגיש את המים, זה כמעט ולא קיים בקטמרן, שוב לא יודע אם התנסיתם או לא, אבל תדעו, קטמרן זה לא כלי של להתלהב במפרסנות. במקרה הטוב אתם באיזה קטמרן יחסית קטנה, אז היא כן תופסת רוח ואתם קצת נהנים מזה שהיא בכל זאת מרגיש שהיא זזה, אבל אין בה הטיות ואין בה להרגיש את המים ואין בה, ההגה לא מרגיש לכם, אתם לא מרגישים את הכוח של הסירה בהגה, אז זה החסרון של קטמרן. לעומת זאת, קטמרן מאפשרת המון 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 ספייס, והרבה יותר מזכירה אולי איזה דירה קטנה או איזה משהו שלמשפחה ולמי שאיתכם הרבה הרבה יותר קל, אם יש לכם פרטנרים שפחות בעניין של שייט, אז קטמרן זה לגמרי מפצה להם על כל מה שחסר. כלומר יש לכם מטבח כמו אנחנו תכף נראה בתמונות, אבל יש לכם מטבח כמו שצריך וחדרים כמו שצריך ושירותים ומקלחת כמו שצריך, ויש עוד כמה יתרונות לקטמרן מעבר לכל מה שאמרתי. אחד זה הרשת מקדימה, שיתרון מאוד גדול בעיקר לילדים, יכול להגיד לכם שהילדים שלי יכולים לשכב שם ולבהות במים שעות, וזה איך שמגיעים, איך שעולים על קטמרן ולא משנה איפה, בארץ, ביוון, בחו"ל, הם ישר רצים ויש להם טרמפולינה מקדימה. לילדים זה אטרקציה מאוד גדולה וזה באמת משמעותי, אני לא חושב שלא. ועוד יתרון זה שכל הבפנים, כל הסלון, ואולי נראה את זה רגע, אמרתי שאיתך, אני מתחיל מהאידיאל בעיניי, וזה לא הכי גדול, כי זאת לגון 42, הסירה בעיניי להפלגה בחול, לא למשפחה אחת, אבל נגיד לשתי משפחות ביחד, שזה לגמרי פרקטי להפליג ככה בחול, זה לגון 45, אבל זה גם כבר מפלצת להשתלט עליה, ואני בטח לא ממליץ עליה להפלגה ראשונה בחול, וזה גם כבר סדר גודל מאוד מאוד יקר.
לכן בעיניי ה-value for money הוא על הספקטרום היקר, שוב אנחנו נדבר על עלויות בסוף, הסירה האידיאלית, הקטמרן האידיאלית, לאו דווקא הסירה האידיאלית, היא לגון 42, היא יכולה גם לא לגון, כן, אבל זה הסדרי גודל, זו סירה שהיא לא הכי יקרה, היא כן מספיק גדולה בשביל שאף אחד לא יתלונן על צפיפות, לא הבנות זוג, לא ילדים, החדרים גדולים, המטבח גדול, זה כלי גדול, אבל הוא לא מפלצת מפחידה כמו 45 פיט, והוא גם משמעותית יותר זול מבחינת ההשכרה. בעיניי, כלי מושלם לחופשה. זה לא כלי מושלם לשייט, כלומר, שוב, זה לא מונול, זה לא איזה שייט מלהיב, אבל ברמת הפסיליטיז של הטרמפולינה מקדימה, המרפסת שאתם רואים מאחורה, הנוחות של ירידה למים, חדרים נוחים, פה אתם רואים דוגמה, זו תמונה מחולקת לשתיים, יש פה דוגמה לחדר שינה, מאוד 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 מרווח, שאני משער שרובכם לא מכירים ממונול שמפליגים עליה בישראל, חדר שירותים מקלחת שלא מבייש איזו דירה קטנה, זה כבר, כמו שאתם רואים, יש גם דוש, יש כיור, זה כבר הרבה הרבה יותר קרוב לבית או לאיזה, שוב, לפסיליטי של דירה קטנה, והרבה יותר קל, שוב, לכל מי שאיתכם ולא בא מעולם ההפלגות, ליהנות ולהכיל ולא להתלונן ולהיות באיזה צפיפות. ואני חייב להגיד שמבחינת המונול שאנחנו תכף נראה, אז הגודל של החדרי שינה והמקלחות שירותים זה בדרך כלל הקושי הכי גדול של מי שסביבכם ולא בא מהעולם הזה. כלומר, גם אם אתם כן הולכים בסוף על קליק על מונול, זה יכול להיות גם שיקול של מחיר שהוא מאוד משמעותי, וגם של הכיף שלכם, וגם של הרגשת שליטה שלכם, נדבר על זה עוד מעט, אז תצפו שזה יהיה התגובות של מי שפחות בעניין, החדרים יהיו להם יחסית צפופים, והשירותים מקלחת זה חוויה, זה לא רע, כן? זה לא שזה לא בסדר, זה לא שזה לא טוב, פשוט למי שרגיל לשירותים מקלחת של בית ולקצת יותר פרטיות, זה קצת קושי. ככה נראה המטבח, אנחנו עדיין בלגון 42, אגב, לא רק בקטמרנים, בכל הסירות יש לכם תנור, יש לכם קירה, יש לכם מקרר, ובישול זה חלק מהעניין, כלומר יש מי זה כבר עניין שלכם, יש מי שיותר אוהב לאכול במסעדות, יש מי שיותר אוהב לבשל, אבל אוכל זה קודם כל חלק מהותי מהחוויה, בסוף אנחנו ישראלים שאוהבים לאכול, וחופשה זה חלק מזה, זה אוכל, ועוד יותר בהפלגה, גם אלכוהול למי שאוהב, לא משנה מאיזה סוג, אם זה בירות, אם זה אוזו שהולך הרבה ביוון, זה גם חלק מהעניין, אבל את כל הפסיליטיז יש לכם, פה יש גם מיקרוגל, יש שם גם סירות עם מכונות אספרסו, יש הכל. זה שוב, אני מדבר גם למי שסביבכם, ככל שאתם בסירה יותר גדולה וחדשה, יהיה בפסיליטיז יותר מפנקים, אבל הבייסיק זה תנור וקירה וקומקום חשמלי וקומקום לא חשמלי, יש לכם בכל סירה, ומקרר כמובן, גדול, ובישול זה לחלוטין חלק גדול מהעניין. אני לא זוכר כבר אמרתי או לא, אבל פה רואים עוד משהו שרציתי לדבר, דבר אחרון שאני רוצה להגיד על קטמרן שהוא יתרון גדול, זה שגם מי שנכנס פנימה, כלומר מי שקצת לא מרגיש טוב, יש טיפה גשם, יש רוח חזקה, אנשים מלחצים, גם מי שנכנס לשבת בפנים רגע, הוא יושב פה, והוא לא ירד מפלס למטה, והוא לא מנותק ממה שקורה בחוץ. הוא ממשיך ליהנות מהנוף, הוא ממשיך להיות בקשר עין עם כל מי שבחוץ, זה אולי לא ברור לכם למה זה כזה יתרון, אבל זה יתרון גדול. היכולת הזאת, למי שקצת רוצה להיכנס, מרגיש לו רועש, סוער, לא נעים בחוץ, הוא נכנס והוא עדיין חלק מהפלגה, זה לא קיים במונול. נדבר? שנייה לפני שעוברים למונול, אני עובר לקיצון השני של קטמרן קטנה, שזה לגון 38, אני אגיד את זה במרכאות, שזאת סירת בדג'ט, או לא בדג'ט, אלא הפער במחירים הוא מאוד גדול, לגון 38 זה הקטמרנים הכי קטנים, לשתי משפחות זה כבר סירה צפופה, אבל למשפחה אחת, לכמה זוגות של חברים, כלומר לעד 6 אנשים בעיניי, זאת סירה מושלמת, בסדר? אני אומר דווקא, כאילו פערתי את הפאר, אבל בניגוד אגב לכל הגדולות והמפוארות, זאת סירה שגם מפליגה יחסית לקטמרן, מפליגה מאוד מאוד כיף, דווקא בגלל שהיא יחסית קטנה, או אולי בגלל הדגם, זה לא ממש משנה, אבל זו סירה מהיכרות אישית, אני יודע להגיד לכם שהיא מפליגה טוב ביחס לקטמרנים, לעומת ה-42 שהיא ממש עגלה, מבחינת מפרסנות,
ויש פה את כל תראו, אני בסוף, אני אוהב מפרסנות, ואני גדלתי על העולם של לא לאהוב רואים? קטמרנים, ובעולם המונואלים, ומרגע שהילדים שלי התחילו להפליג, פתאום גיליתי את הקטמרנים, היה לי סיבה. לפני זה לא הייתה סיבה, לא רציתי להביא, כי אשתי לא אהבה, הילדים לא, עוד היו קטנים, לא היו, ואחר כך הם היו קטנים מדי, אבל מרגע שהם נכנסו לעניין, הם הרבה יותר אוהבים קטמרן, ומילה אחרונה לפני שנעבור למונואל, ואם זה הזכיר לי שדיברתי על התהליך שאני עברתי, ההבדל הכי גדול מבחינתי האישית, וזה יהיה משמעותי לכם אם אתם ילדים קטנים, בין מונואל לקטמרן, זה דווקא בגלל שאין הטיות. אז קודם דיברתי על החסרון שאין הטיות, זה פחות כיף למי שלא מפרסנות, אבל ילד קטן שלא מרגיש יציב וגם לא יודע לשחות, ואתם בפחד אלוהים שהוא ייפול למים, בהטיות, אני ילדים שלי גדלו איתי בהפלגות, ושיש הטיה הם עליי, מבחינתם, לא מבחינתי הבטיחותית, ברמה שלהם, לא מרגישים בנוח, ועכשיו מפליגים 3 שעות בהטיה, אז 3 שעות הם יושבים עליי, בקטמרן זה לא קיים, אין הטיות, גלים זה משהו אחר, מבחינת מפרסנות אין הטיות והסירה יציבה והם הרבה יותר חופשיים להסתובב. אז אם אתם כן מעניין של קטמרן, אבל אתם לא קבוצה מאוד גדולה ואתם רוצים ללכת על משהו בתקציב קצת יותר צנוע, אז לגון 38 זה סירה אגב שלא מייצרים יותר, לא קשור להרצאה הזאת, אבל המקבילה שלה זה אקסס 11, גם קיימת בחברות השכרה, הם רוצים משהו יותר חדש, וגם אמור להיות יותר מלהיב מרמת מפרסנות. כן, יש פה הכל, כאילו גם מבחינת קטמרן, כלומר זה לא מונו, החדרים פה יותר מרווחים, והשירותים פה יותר מרווחים, ויש פה מטבח גדול, יחסית לקטמרן בגוד, בטח ל-38 פיט, ויש פה את המרפסת ישיבה מאחורה, פשוט ליותר מ6 אנשים זה כבר סירה צפופה, גם מבחינת הישיבה בשולחן, מבחינת הכל, אבל אם אתם עד 6 אנשים, ובטח אם אתם משפחה אחת, זוג עם ילדים, סירה מדהימה בעיניי, בטח להפלגות ראשונות שלכם, אם שאתם עוד לא שולטים במפלצת של 42 או 45 פיט. דרך אגב, זה נשמע לכם אולי הבדלים קטנים, מ-38 ל-42 ל-45, אבל זה לא גדל רק באורך, זה גדל הרבה ברוחב ובמסה, וזה הרבה עולם אחר מבחינת השליטה. צריך לקחת את זה בחשבון. וזהו לקשקש על קטמרנים, בואו נעבור למונואלים. אז אני אומר, מונואל הם גם יותר זולות, והם בטח עולם אחר לגמרי ברמת המפרסנות, שזה כבר עולם שאתם מכירים, אתם לא צריכים שאני אדבר עליו יותר מדי, אני רק אגיד כן, שוב, לטובת הסביבה שלכם, מבחינת גודל, בסדר? אני אומר שוב, אני קצת נותן לכם טיפים, ועוד יש לי, אני קצת מקדים, כי יש לי בהמשך לדבר על התאמת הסירה עליכם, אבל למשפחה אחת, 40 פיט זה בעיניי גודל אידיאלי, חדר עם 3 קבינות לצורך העניין, חדר חרטום יהיה, כל החדרים האמת גדולים, אז אין עם זה בעיה. ברגע שאתם שתי משפחות, כלומר 6 מבוגרים או 8 או 4 מבוגרים ו4 ילדים, עד 4 ילדים, אז עולים ל-46, 45, 46, זה לא משנה עכשיו. סירות מדהימות להפלגה בחול, באמת גודל מושלם, לא צריך יותר מזה, כי יותר מזה זה כבר מאוד מאוד קשה לשליטה, אלא אם כן שוב אתם מאוד מאוד מנוסים וגם יש לכם הרבה מאוד כסף, כי להזכיר סירה מעל 46 פיט זה הופך להיות עולם מאוד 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 יקר, וזאת הסירה, כלומר לאו דווקא אושיאניס, אלא הסדר גודל הזה של 45-46 פיט, אלה הסירות הכי נפוצות בעולם ההשכרה, אין לכם מה איתם, הם גם במחירים סבירים, הקבינות, כמו שאתם יכולים לראות, הן לגמרי גדולות. אני לא יודע גם כמה אתם יודעים, בשנים האחרונות ככל שהזמן התקדם, סירות נהיו יותר גדולות. אז עם השנים, מ-2010, כל כמה שנים מתחלף דגם, הסירה יותר רחבה, לא יותר ארוכה. ואז הקבינות יותר גדולות, הסלון יותר גדול, המטבח יותר גדול, הכל בפנים. העולם של השייט הפך מסירות שנועדו לאוקיינוס ולכל ים קשה, ואז הן היו מאוד צרות והיו צריכות לחתוך את הגלים, לסירות פלז'ר, לשייט חופי, שזה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו, ולכן הם הלכו ונהיו הרבה יותר רחבות, והבפנים מאוד מאוד מפנק. 40 פיט, 45 פיט, זה דגמים מאוד מפנקים, אתם לא צריכים לחשוש. יש פה עניין של תקציב, תכף נדבר גם על 38, שהיא בעיניי האופציה הזולה יותר, ושוב, הכל עניין גם של כמה אנשים אתם, אבל גם 40 ו-45 אלה דגמים שמפליגים מעולה. 38, אני אגיד שוב מה שאמרתי דווקא, ההפך מקטמרנים, ששם הגדולות הן העגלות דווקא, אז פה דווקא הקטנות יותר מפליגות בדרך כלל פחות טוב, מהסירות החדשות, אני לא מדבר על ישנות, אבל שוב מבחינת פסיליטיז יש לכם הכל, ואתם לא צריכים בכלל
לחשוש, לא מגודל החדרים, לא מגודל השירותים, מקלחת, הכל נוח. זה לא קטמרן, שירותים מקלחת פה יהיו קצת יותר קטנים, תלוי גם של כמה שירותים אתם לוקחים. עוד יתרון של קטמרן, אחרון שאני אגיד להיום, כי פשוט דיברתי על השירותים מקלחת, במונואלים בדרך כלל יהיה לכם 2 שירותים מקלחת, להתחלק כולם, אין כזה, מאוד נדיר שיש, או אני לא יודע אם, לא, יש דווקא, ב-45 אולי יש, ב-40 לא קיים לכם לכל קבינה שירותים, ב-45 אם אתם עם 3 קבינות אז יש סירות שיש להם 3 שירותים, אבל לרוב יהיו 2, ואם אתם על 4 קבינות ב-45 פיט, שזה לגמרי קיים וסביר בסירות צ'ארטר, אין כזה דבר 4 שירותים, לפחות הקבינות חרטום מתחלקות על שירותים אחד, ששוב יש אנשים שזה ממש לא מפריע להם, אבל יש אנשים שזה יפריע להם, בטח בני זוג ואנשים שלא מורגלים להפליג. בקטמרן לא ב-38, אבל ב-42 ו-45 אתם תמיד יכולים לבחור סירה שיש בה שירותים מקלחת פרטיים בכל תא. אז זה לפעמים יש אנשים שזה ממש שיקול בשבילם, אז תדעו זה קיים. ב-42 זה קצת בא על חשבון הגודל, כלומר אם הולכים ב-42 על 4 שירותים מקלחת הם יהיו יחסית קטנים, אם הולכים על 2 שירותים מקלחת הם יהיו יחסית יותר גדולים. ב-45 זה כבר פינוק לחלוטין וכל חדר עם שירותים מקלחת גדולים. אני רוצה להתקדם, אז אני אגיד רק במילה אחת, למי שרוצה שוב ללכת על, או שאתם פשוט מעט אנשים, זה לא חייב להיות עניין תקציבי, למי שרוצה, נכון, כתבו לי פה על זה שיש בקטמרן גם מזגן וגנרטור, אז זה לא קשור רק לקטמרן, זה יכול להיות גם בגודל, בסירות של 45 פיט, או הולכים כבר על 48, גם במונואלים, יכול להיות מזגן וגנרטור. אני אגיד על זה מילה כי אני ממש רוצה להתקדם. ווטרמייקר קצת פחות רלוונטי בצ'ארטרים, אלא אם כן אתם בתאילנד קריביים, זה נושא למתקדמים, אבל אני כן אגיד מילה על גנרטור, כי זה כן טיפ חשוב. אם אתם מפליגים באזור מזרח הים התיכון, בסדר, יוון, לא, אפילו כל הים התיכון, אם אתם מפליגים באוגוסט, ספטמבר, אל תפליגו בלי מזגן. זה יכול, זו דעתי האישית, כן? זה לא שזה must, זה לא איזה חובה. דעתי האישית, אלא אם כן אתם חבורה של סקיפרים שאוהבים ים ולא באו להתפנק יותר מדי ולא ממש אכפת להם, אבל בחום שיש עכשיו באוגוסט, ספטמבר, בשנים האחרונות, ביום זה בסדר גמור, אתם בים, אתם בחוץ, אתם במים, אתם מפליגים, בלילה בתוך הסירה זה קשוח מאוד, בלי מזגן. הפתרון הוא לישון בחוץ. נכון, אבל הטיפ שלי האישי, זה לגמרי עניין של תקציב וגודל סירה, אבל אני אישית לא הייתי מוכן, עזבו את זה, לא הייתי מוכן, אולי אני לבד כן, אבל לא הייתי לוקח לא את הילדים שלי ולא את אשתי ולא חברים שלי שלא מפליגים, לישון בסירה בלי מזגן באוגוסט ספטמבר. יוני, סוף ספטמבר, יולי עוד, יולי זה בסדר, מאי יוני זה לגמרי קר, כאילו קר בלילה, סוף ספטמבר, אוקטובר גם כבר נעים בלילות, אוגוסט ספטמבר בלתי אפשרי, הסירה אוגרת חום כל היום ואי אפשר לנשום בה בלילה. זה ככה הייתה דעתי האישית. 2 מילים על 38 ואנחנו מתקדמים. זה אני קורא לזה שוב הסירת בדג'ט, אם בא לכם משהו שהוא קצת יותר זול ועדיין מספק את הכל, יש בו קבינות, יש בו את כל הכיף של ההפלגה, פשוט הכל יהיה קצת יותר קטן, גם הסלון גם הקבינות. אם אתם רק זוג אגב, אתם יכולים גם ללכת על יותר קטן, יש גם 35 ויש גם 32 וגם יהיה לכם גם יותר זול, גם יותר קל לשלוט, אבל מפליג יחסית לאט, אין מה לעשות, זה חלק מהמשחק בכלי שייט. אבל גם אם אתם זוג וגם אם אתם 4 אנשים לצורך העניין, או זוג עם כמה ילדים קטנים, אז זה לגמרי סירה סבבה, והיא תהיה משמעותית יותר זולה, והיא גם יותר קלה לשליטה. זה בסוף אז זה ככה מבחינת הסירות עצמם. אני לא פותח לשאלות כי אני רוצה להתקדם, אז גם אם יש לכם שאלות ספציפית על סירות, נגיע לזה בסוף. איך הולך סדר יום של הפלגה? מישהו מזייף על זה? סתם, אתם לא אמורים לזהות, רק רונן אולי, אז זו שאלה מיותרת. אז איך מתנהל בכלל יום כזה? אז אני אגיד בשתי מילים, ויש לנו גם מאמר שלם על זה באתר, שכשאתם יוצאים ביחד סחורה, היום הראשון והיום האחרון הם ימי התארגנות כאלה. אז אני לא רוצה להתייחס לזה פה כי חבל לי על הזמן, אבל זה משהו שאתם צריכים לקחת בחשבון. תעשיית ההשכרות עובדת להשכרה של שבוע,
אתם מקבלים את היאכטה בשבת, אתם מחזירים את היאכטה באותו מקום בשבת, אתם צריכים לחזור למרינה כבר ביום שישי אחרי הצהריים, אתם עושים סוג של צ'ק-אאוט כבר בשישי, ובשבת אתם רק בבוקר עוזבים את הסירה, ואתם טסים הביתה. אז יום אחד בסוף ירד לכם, גם היום הראשון אתם בדרך כלל מקבלים את הסירה מחברת השכרה עד השעה 2, זה יום התארגנות לכל דבר, אפשר להעביר אותו בכיף, צריך להעביר אותו בכיף, אבל הגן עדן מתחיל או בערב שיוצאים להפליג או למחרת בבוקר שיוצאים להפליג, זה לגמרי יום התארגנות, זה לעשות צ'ק אין לסירה, שזה מין תהליך, אני לא מדבר עליו היום, אבל תהליך של בדיקה ולמידה של הסירה עצמה, לעשות קניות, אתם בעצם עושים קניות של אוכל ומים וכל מה שצריך בסופר, לפחות לכמה ימים, בדרך כלל עושים קנייה גדולה של גם מוצרי יסוד שיחזיקו לכם אולי אפילו כמעט לכל השבוע, ואז כל יום, יומיים עושים עוד השלמות בסופרים. חלק מהכיף בלהפליג ביוון במיוחד זה המאפיות שיש בכל מקום, אז קונים כל בוקר לחם טרי ודייגים שיש, לקנות דגים טריים, אבל אתם עושים איזושהי קנייה גדולה ויוצאים להפליג או באותו יום בערב, בדרך כלל בטח בפעם הראשונה שאתם עושים את זה, יוצאים להפליג רק ביום ראשון בבוקר. ואיך נראה יום הפלגה? אז קודם כל יש פה מנעד מאוד רחב, כלומר זה מאוד מאוד תלוי באיך אתם אוהבים, אתם יכולים להפליג מעט, אתם יכולים להפליג הרבה, זה הכוונה של מה אתם אוהבים ומה הצוות שלכם אוהב ומה הניסיון שלכם, ואני לא נכנס כרגע לכל השיקולים האלה, אבל בגדול כל הרעיון המקסים והמדהים זה שבעצם מגיעים כל יום לאי חדש, זה הרעיון, עושים איזשהו סיבוב ששוב צריך לחזור ביום שישי לאותה מרינה, אבל מתקדמים, אני ככה עובר, זה כל יום לאי חדש, כל יום למקום אחר, כלומר ישנים כל יום במקום חדש שהוא מדהים, ובאמת צריך לדעת לתכנן לאן להגיע, ונדבר אחר כך על זה קצת ביכולות שאני ממליץ להגיע איתם להפלגה כזאת, אבל יש משהו נורא נורא כיפי, גם בלהגיע בכלל בשייט למקומות חדשים, אבל גם זה שכל יום מגיעים למקום חדש, מגלים כפר חדש, מגלים מעגן מדהים וחדש לישון בו. יום הפלגה בדרך כלל מתנהל עם עצירת צהריים, אני רגע אחפש איפה יש לי תמונות, או זה כבר דוגמה, זה אגב איטליה, זה לא יוון, אבל בהפסקת צהריים בדרך כלל מגיעים למפרץ, שקט, זורקים עוגן, בדרך שוב אם אתם שואלים אותי איך צריך לראות יום הפלגה, אז מפליגים בבוקר 2-3, מגיעים להפסקת צהריים, זורקים עוגן ל2-3 במין מקום חלומי שכזה, קופצים למים, יורדים עם דינגי לחוף, מבשלים ארוחת צהריים, מנצלים עד כמה שאפשר את המקום המדהים, טיילים קצת בחוף, חוזרים ועולים לעוד 2-3, זה עוד דוגמה, זה חזרנו ליוון, עוד בין שעה ל2-3, תלוי במרחקים ובשעות וכו', להפלגה לאיפה שישנים. איפה שישנים יכול להיות במרינה, כמו שאני משער שאתם מדמיינים, אם לא הסתובבתם ביוון עוד אף פעם, לטובת מי שלא הסתובב, אז זה לא מרינה כמו מרינה הרצליה או חיפה או אשקלון, יש גם מרינות מאוד גדולות, אבל בדרך כלל אני אישית לפחות אבחר לא להגיע אליהם כי הם סתם, אלא בוחרים איזה מעגן באיזה כפר, זה לא כפר נידח, כן, אבל המקומות שבדרך כלל תגיעו לישון בהם בהפלגה כזאת, זה מרינות קטנות של כמה עשרות יאכטות בכפר ציורי, שקט, עם טברנה, בדרך כלל צמוד למרינה, יש איזה קו של מסעדות, זה באמת קסם, אין מילה אחרת, והכפרים האלה תמיד יש לכם קצת, הם נורא נורא יפים וציוריים, אפשר לטייל בכפר, ואפשר כמו שאמרתי קודם, גם ללכת החוצה מהכפר ולטייל ברגל, ואני תכף אגיע לעוד אופציה של טיולים, אני רק רוצה להגיד, שהאופציה השנייה ללינה היא, דווקא התמונה אותי לא ממקום שישנתי בה, אבל אופציה השנייה ללינה היא על עוגן, וזה הדבר הכי מדהים שיכול להיות, והרבה אנשים חוששים מזה, כי זה קצת כמו לישון בטבע, אבל אתם בסוג של קרוון, אתם לא בשקי שינה, ולפחות לילה אחד בשבוע כזה אתם חייבים, האידיאל בעיניי זה יום מרינה, יום מפרץ, כלומר יום להיות במרינה, מסעדות וכו', ויום הבא לישון לבד במפרץ, שקט, כוכבים, בדרך כלל אין הרבה סירות, בדרך כלל אחר הצהריים יש כל מיני סירות שזורקות עוגן וקופצים למים וכו', אבל לקראת הלילה רוב הסירות מתקדמות, ויש לכם סירות בודדות במפרץ, יש לכם שקט, יש לכם בדרך בוחרים מקום שיש בו חוף לרדת אליו, זה
אחד הדברים הכי מדהימים שיש, לקפוץ למים בערב, לקפוץ למים בבוקר, זה לילה מדהים. אז אמרנו, יש לנו עצירת צהריים, יש לנו ערב או במרינה או במפרץ. אגב, יש מי שיעשה יותר לילות במפרץ, יש מי שיעשה יותר לילות במרינה, זה לגמרי לבחירתכם. והדבר האחרון שעוד נכנס פה לתוך כל הדבר הזה, תחשבו שככה מתנהלים הימים, אני רק אגיד. אתם קמים בבוקר, שותים קפה, מחליטים, עושים ארוחת בוקר במרינה, עושים ארוחת בוקר בהפלגה, מפליגים איזה שעתיים בכיף שלכם, זורקים עוגן, מורידים סאפים, דינגים, קופצים למים, יורדים לחוף, משתוללים, עושים הפסקת, אפילו מנוחת צהריים, ארוחת צהריים, בערב יוצאים לעוד הפלגה, מגיעים למרינה מדהימה, הולכים למסעדה או מבשלים, שוב, מה שבא לכם. יש גם מסעדות ברמות מאוד מאוד גבוהות, אגב, למי יש מכל הרמות ומכל המחירים, מאוד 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 כיף. האוכל היווני הוא מאוד טעים ומאוד פשוט, אבל בכל מקום יש גם, לא רק ביוון. והדבר האחרון שאני רוצה להכניס לתוך התמונה הזאת, זה סתם דוגמה לארוחת בוקר. אגב, אמרתי קודם לרונן, לפני זאת מצד ימי, זאת אשתי וזה הילדים שלי, אבל זה מ-2018 בטורקיה. עברו כמה שנים מאז. אז זהו. אז זה מה שרציתי להראות, שזה עוד חלק, אני חושב אפילו מבחינתי האישית בלתי נפרד משבוע הפלגה כזה, וזה טיולים יבשתיים. אפשר לקחת יום שלם, אפשר לקחת חצי יום, אבל המינימום זה לקחת איפשהו חצי יום, לוותר על חצי יום הפלגה כזה, לא לעשות יום כמו שדיברתי עליו, של הפסקת צהריים ועוד, אלא לקחת רק את חצי יום הפלגה כזה, שעתיים, שלוש, אפילו אפשר לגמוע קצת יותר מרחק, כי עושים חצי יום, אז אפשר לקחת 4 שעות, 5 שעות הפלגה, אפילו עם עצירה קצרה לשחייה, אבל לא עכשיו עצירה של שעתיים, שלוש, להגיע מוקדם לאי, להזכיר טרקטורונים, להזכיר אופנועים, יש לכם בכל מקום, אפשר גם להזכיר מכוניות, וכל אחד ומה שבא לו, והולכים לטייל. וחצי יום כזה, באמת, אני הפלגתי המון ביוון ובהמון מקומות, ולא רק ביוון, אבל ביוון זה פשוט הכי פשוט. אתם הגעתם למרינה, תיקחו רכב, תעלו להר, זה הנוף שתראו, לא משנה איפה אתם. זה מדהים בכל המקומות שם. אני רוצה לקפוץ כי יש לי עוד, לא, חשבתי שיש לי עוד תמונה, אבל לא משנה. אתם שנייה, בחצי שעה הסתובבות על כלי רכב, אתם מגיעים לנופים מטורפים, אפשר לחפש חופים יפים, אפשר לחפש כפרים יפים, הכל תלוי כמה זמן יש לכם ומה אתם אוהבים ואיך אתם, ומה בא לכם לראות, אבל אל תוותרו על זה, זה must לפחות פעם אחת. עכשיו, אני עוד מעט יגיע לדבר על מזג אוויר, כמה מילים, אבל בישראל מזג אוויר הוא מאוד צפוי, בשאר הים התיכון הוא לא, ותמיד גם בקיץ, בכל חודש שלא תהיו בשנה, יש סיכוי של, הייתי אומר אפילו 70%, שיהיה לכם יום גשם, אחד, בתוך כל השבוע, ויום שקשה להפליג בו, וביום הזה בדרך כלל פשוט במקום להילחם במזג אוויר ולצאת להפליג, בטח עם צוות לא מנוסה או משפחה וכו', אז זה יום שאנחנו פשוט נזכיר רכבים ונלך לטייל. אז אפשר תמיד לשמור את האופציות ליום סערה, אבל אני תמיד שאני מפליג, אני בוחר לי יש לי איזושהי תוכנית מסלול, אני בוחר לי אני לוקח לי איזה כמה אופציות, באיזה אי אני ממש בא לי פשוט לטייל עם רכב, ואני הייתי לוקח אפילו יותר מחצי יום. אגב, זה יכול להיות חצי יום שני, יכול להיות גם חצי יום ראשון, כן? לא כמו שהצגתי, אלא לעשות יום הפלגה, להגיע לישון איפשהו, ולמחרת בבוקר להזכיר את הרכבים, לטייל כמה שרוצים, לחזור ככה צהריים, אחר צהריים, ולעשות עוד כמה שעות הפלגה, דילוג לאי הבא. יש המון אופציות מבחינת מסלולים, כלומר זה משהו שהוא, יש באמת אלפי מקומות ביוון, או בכל מקום, זה לא ממש משנה, אז יש לפעמים אילוצים של מסלול, ויש המון אפשרויות, ואתם בסוף בוחרים, כלומר מרכיבים לכם לפי איך שאתם אוהבים. עכשיו ככה אני אוהב לטייל. יש סקיפרים שלא אוהבים טיולים יבשתיים, שלא אוהבים להפליג, באמת אני לא מציג את זה כמשהו, יש לי חברים טובים שזה מה שהם אוהבים, הם באים ואומרים לי, אנחנו באנו להפליג, לא באנו לשחק. ויוצאים בבוקר, גומעים איזה 50 מייל, מסמנים וי כזה, שוב, זה נשמע אולי שלילי, כי אני לא אוהב לטייל ככה, אבל יש מי שאוהב. מסמנים וי כשהגיעו, רוצים להגיע כמה שיותר רחוק, לא להגיד, אלא לראות כמה שיותר מקומות, אבל מהים, לא מהיבשה, ולחזור. אז זה לגמרי, לבחירתכם, כל האפשרויות מדהימות, כן? אחלה.
זה עוד דוגמה ללינת לילה, שתי סירות, זה הבן שלי פה, מפלגה אחרת, שנה אחרי, שתי סירות צמודות, כמו שאתם רואים, על עוגן. שוב, בעיניי, הלילות הכי כיפים שיש, הרבה יותר כיפים ממרינה, החסרון היחיד זה שאין מסעדות. החברים שלי שאני מפליג איתם, אוהבים בוקר צהריים לאכול בסירה, כל ערב מחפשים את המסעדה הכי טובה, חופרים למקומיים, מחפשים את המסעדה הכי טובה באזור של המרינה, גם אם צריך לנסוע קצת, והולכים ליהנות. ושוב, לא דיברנו, נגיע עוד לדבר על הצד הכלכלי, אני רק אגיד שביוון, עם כל ההתייקרות מחירים וכולי, להגיע למסעדה הכי טובה, שוב, תלוי איפה אתם, כן? יש אזורים קצת יותר יקרים, אבל ברוב המקומות שמפליגים, המסעדה הכי יקרה שתהיו בה, זה יהיה איפשהו בין 30 ל-40 יורו לבן אדם, זה המבוגר. להתפרע, כן? לגמרי מסעדה ממוצעת זה 20 יורו לבן אדם לארוחת ערב, זה סבבה לגמרי. הנה דוגמה אגב, מסעדה, טברנות זה חלק בלתי נפרד מטיול כזה, זה אווירה, זה אוכל טעים, זה לגמרי חלק מהעניין. וזאת הבת שלי, אני חושב בשתי הפלגות שונות אגב, ושמתי את זה פה כדי לדבר רגע על ילדים, ובכלל על משפחה שאתם, על משפחה שמצטרפת אליכם, שזה בעיניי חלק מאוד חשוב ובלתי נפרד. וכמו שאמרתי כמה פעמים, לא צריך להיות אוהבי שייט מטורפים כדי ליהנות בטירוף אבל משבוע כזה. אז לי יש בן שהוא חולה הפלגות ובת זוג שהם פחות, והם כולם מחכים להפלגה הבאה. כי השייט עצמו הוא לאו דווקא הדבר, וגם לאשתי יש מחלת ים, אבל אנחנו עושים מפלגות קצרות, עושים מפלגות של שעה וחצי, שעתיים, רק בים רגוע, אם יש ים לא רגוע, פשוט לא יוצאים, הולכים לטייל. עכשיו אנחנו גם מאוד מאוד אוהבים לטייל ביבשה, אז אין לנו בעיה עם זה, אבל זה לגמרי, זה לא שזה לגמרי אפשרי, אלא זה עדיין מדהים. העבודה הקשה זה לשכנע, אם יש לכם בן בת זוג חברים כאלה שפחות בעניין, זה לשכנע אותם לנסות, כי להפליג בארץ זה לא נותן את ההרגשה. כלומר, אם יבואו להפליג בארץ ויהיה להם מחאת ים והם יקיעו והם לא ירצו לבוא איתכם להפליג, להפליג בחו"ל זה משהו אחר. גם החיים על סירה מיום ליום מתרגלים, והגוף מתרגל ופחות יש בחילות. ופשוט מתאימים את ההפלגה, והחוויה עצמה היא לא השייט, החוויה זה המפרצים והמסעדות והאוכל והחברים והטיול, ושוב, אחרי פעם אחת הם חוזרים. אני אומר את זה מניסיון, לא רק האישי שלי, אלא גם הרבה לקוחות וחברים ואנשים שהפלגתי איתם, שמביאים בפעם הראשונה בת זוג שהיא, או בן זוג, לא משנה, שהם באנטי ופוחדים מחלת ים, ואחרי זה הם באים כל שנה. אין בזה בכלל איזה. צריך שוב להתאים את ההפלגה לאופי. ילדים הם בגן עדן, בסדר? הם לא צריכים מסכים, הם נהנים מהים, הם נהנים מהמים, הם נהנים לקפוץ למים, הם נהנים מהדינגי. אם אתם לרגע חוששים או דואגים שיהיה להם משעמם, אז הם באמת בגן עדן שם, לא צריך, אין מה להרחיב על זה. במיוחד אם יש איתכם עוד משפחות עם עוד ילדים, אם אתם עוד סירה, 2, בדרך כלל הילדים הופכים לאיזה חבורה ואתם יותר לא מעניינים אותם, זה הכל עניין כמובן של גילאים. אני אגיד מילה על ילדים קטנים, ילדים שכבר יודעים לשחות זה פחות מדאיג, ואני רק אגיד ברמה הבטיחותית יש כל מיני דעות, ויש אנשים שחושבים שלא צריך להפליג בכלל, אם מי שלא יודע לשחות יש מי שחושב שצריך חגורת הצלה. הילדים שלי, כמו שאתם יכולים לראות פה, והיא עוד לא יודע לשחות כאן, כמעט אף פעם לא שמתי חגורת הצלה, אבל יש לזה מחיר, המחיר של לצאת עם ילד שעוד לא יודע לשחות, או גם אם הוא כבר יודע לשחות אבל קטן, שהם עוד לא סומכים עליו שמפה למים זה לא יהיה אסון, המחיר הוא שאחד מבני ההורים צריך להיות כל הזמן בקשר עין עם הילד, וצריך להבין שכשיוצאים עם ילדים, הייתי אומר מתחת לגיל 6-7 לחופשה כזאת, אז החופשה היא בשביל הילדים, זה הופך למשהו אחר, זה נכון גם בכל חופשה אחרת אגב, אבל זה לגמרי אפשרי. אני שוב, יש לי חוץ מאולי במזג אוויר סוער, או אם הם התעקשו ללכת לחרטום וכולי, גם אף פעם לא שמתי עליהם חגורות הצלה, תמיד פשוט הייתי איתם. עכשיו יש מי שאוהב חגורות הצלה. עוד משהו שיש לכם אופציה ליחטה, ואני לזה כן ממליץ מאוד, זה נותן קצת ראש שקט, זה מין רשת על הריילינג. זה אופציה בחברות השכרה, זה לצערי מאוד יקר באופן יחסי למה שזה, זה עולה כמה מאות יורו,
כי זה הרבה עבודה בשבילם לסדר את זה להשכרה, אבל זה בעצם סוגר את הרלינג מסביב ואי אפשר ליפול, או אפשר ליפול מהירכתיים, אפשר ליפול עם קופצים מעל זה, אבל אי אפשר ליפול ככה הצידה. אני בשתי הפלגות שראיתם פה עם הילדים תמיד שמתי את הדבר הזה, זה נותן קצת ראש שקט וכן לאפשר לילדים להסתובב קצת יותר בחופשיות, בעיניי שווה את הכסף, אבל המסר שלנו מכל זה להגיד זה שאל תחששו מלצאת גם עם ילדים קטנים, אם אתם יוצאים בשלום עם העובדה שאתם תתעסקו בהם, שאחד מכם יתעסק בהם כל הזמן כי אין ברירה, זה בסוף מפחיד, אתם עם ים מסביב, אתם מפליגים, אתם ישנים על הים, ואסור שילד ייפול למים, אז זה המאזניים, זה השיקול, אבל החוויה שלהם היא מטורפת, היא מדהימה, והיא שווה את זה בעיניי בכל, זה באמת חוויה, כמה שתיארתי את זה כיף לנו, להם זה בכלל כאילו שבוע בעולם אחר, וביחד יש כל הזמן עשייה, זה כיף, יש חבלים, יש אגר, יש הגינה, להגיע למקומות, יש ניווט, לילדים זה בעיניי מושלם. זהו, אני מתקדם. הבטחתי לעמוד בשעה, אני כבר לא אעמוד בשעה, אבל אני אעמוד כמעט בשעה. אז כמה מילים על מזג אוויר. ואומנם לקחתי, זה כמובן לא תמונה מהמפלגה שלי, אני אפילו לא יודע איפה זה, זה תמונת פוטובנק, ולקחתי פה איזה מצב קיצון, אבל קצת אמרתי את זה קודם ואני אגיד את זה שוב, מזג אוויר, אנחנו, בטח אני משער שרובכם מפליגים במועדונים, סקיפרים שגדלים במועדונים, עד שהם מפליגים בחול, הפלגות חול בעצם מתפתחים הלאה, אבל כל עוד מפליגים רק בארץ, אנחנו גדלים כסקיפרים, אני אגיד במרכאות מפונקים, כי המועדון, אני פשוט מכיר את זה מקרוב מהצד של המועדון, המועדון אחראי לא לתת לנו להפליג במזג אוויר סוער, והמועדון דואג שיש תורן רציף לקבל אותנו, בטח אם יש רוח חזקה, ואנחנו תמיד חוזרים לאותו מקום, ואנחנו לא לומדים להתמודד עם מזג אוויר, ותוסיפו על זה בכלל שבישראל המזג אוויר הוא מאוד מאוד ניתן לחיזוי מראש, יש לי הרצאה על מטאורולוגיה, אתם מוזמנים, זה אחד התחביבים שלי, אתם מוזמנים לבוא, לא זוכר עוד כמה שבועות, אבל בארץ אנחנו יודעים על הכל מראש, אין כמעט הפתעות, כמעט אין הפתעות בארץ. כשיוצאים מפה מערבה, קפריסין מאוד דומה לנו, אבל גם כבר טורקיה עוד יחסית דומה לנו, אבל מיוון כבר, אין כזה, אתם יכולים לצאת לים ביום שמש, לא הייתה לכם שום התראה, ונפלה עליכם איזה מיני שערה, זה נקרא שבר ענן, נופל עליכם פתאום, אתם יכולים בלי שום הכנה, אתם יכולים לראות את זה מגיע אם אתם מספיק מנוסים, אבל אתם לא יכולים לדעת מראש מבחינת תכנון שלכם של היום, שתגיעו להתמודד עם רוח של 30 וגם 40 קשר, זה יכול לבוא עם גשם, וזה יכול לבוא גם עם קצת גלים, כי הגלים כבר עולים ברוח הזאת, וצריך לדעת להתמודד עם זה, וצריך לדעת שזה, בעיקר, צריך לדעת שזה יכול לבוא, בסדר? מישהו כתב לי חיים על ווינדי, אז אני אמנם עכשיו כבר לא, אבל שהייתי במועדון, תאמין לי שחייתי על ווינדי כל בוקר וכל ערב, ובארץ זה עובד, ביוון זה לא עובד, הקשר בין התחזית למציאות ביוון, הוא במקרה הטוב 50%, באמת, גם את זה אני אומר לכם מניסיון, ואין שבוע הפלגה, מאוד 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 נדיר, שבוע שלם של הפלגה ביוון שלא תתקלו ברוח של 30 קשר, או שלא תתקלו בהפתעה במזג אוויר קשה. וזה מוביל אותי לנושא הבא, קצר, אני יודע דברים מאוד ארוכים, שזה הידע הנדרש שלכם כסקיפרים, ומישהו פתח בשאלה הזאת. שזה נושא מאוד חשוב, וזה פשוט מתחבר בעיניי, כי בעיני סקיפרים בתחילת דרכם רבים שעוד לא חוו, מי שעוד לא חווה ים של 40 קשר עם גשם ועולה, ולהיכנס למרינה שאתם לא מכירים, עם סירה גדולה, ולהגון אותה ב-40 קשר, לצורך העניין נלך על הכי חמור, בהגינה ים תיכונית, עם רוח בדופן, על הקיצון, אבל מי שלא חווה את זה על בשרו, לא מבין לא את הכוח של הים, לא את הסכנה, ולא באיזה קלות אתם מרסקים את הסירה על הסלעים. ממש, זה ממש קל. ובעיני רובנו, שוב, בשלב הזה, עד שלא תופס אותנו, הפלגה בארץ, ביוון, זה לא משנה, זה שמש, אוזו וקפיצות למים כמו שהראיתי לכם. אבל, ואם אני הולך פה שוב לידע נדרש, לטעמי, להפליג בחול באופן עצמאי, שאתם לא מסוגלים לעשות מה שאמרתי עכשיו, בסדר, 40 קשר זה אולי הלכתי לקיצון, בסדר? אבל בין 20 ל-30 קשר רוח אחר הצהריים ביוון זה דבר שקורה כמעט כל יום בקיץ, זה לא איזה משהו זה.
אם אתם לא מסוגלים לעגון סירה בגודל שהזכרתם, בסדר? עם הצוות שיש לכם בסירה, ברוח של 20-30 קשר, אתם לא יכולים להפליג לבד ביוון, אין מה לעשות. עכשיו, יש פה קצת ביצה ותרנגולת, כי בארץ לא נותנים לכם, ואז ביוון אני אומר לכם לא לצאת, אז יש כמה שלבי ביניים. בסדר, קודם כל יש גם כל מיני קורסים בארץ שמאמנים בדברים האלה. שוב, כל בית ספר ומועדון והקורסים שלו, או אם אתם חברים סירות, צריך לתרגל הגינה וצריך לתרגל הפלגה, חייבים לתרגל הגינה הפלגה במזג אוויר סוער. ויש עוד כמה רמות ביניים, בסדר? אפשר להפליג עם עוד סירה שיש אליה סקיפר מנוסה, אפשר להפליג עם חבר שהוא סקיפר מנוסה אצלכם בסירה, אפשר לצאת לפלוטילה, ואגב, זה לא, אני מאוד ממליץ, בסדר? אני לא מוכר פה שום דבר, ורונן לא מוציא פלוטילות, אבל זה מאוד נכון לטעמי, את ההפלגה הראשונה שלכם, אם לא יצאתם כבר לבד עם חבר, או אין לכם חבר סקיפר לצאת איתכם, ואתם רוצים לצאת עם משפחה, בסדר? בואו נגיד את זה ככה, אם אתם רוצים לצאת להפלגה ראשונה ואתם כמה סקיפרים, אז זה סבבה, לצאת פעם ראשונה לבד, זה בסדר להתמודד. לצאת עם המשפחה, או לא משנה, משפחה זה שם מבחינתי לצוות לא מנוסה, לצאת זה שאתם סקיפרים יחידים, סירה בודדת עם צוות לא מנוסה, פעם ראשונה ליוון, זה מאתגר, וזה לגמרי, אם אתם עושים כזה דבר, אתם צריכים בארץ לתרגל הפלגה במזג אוויר סוער והגינה. אלה שני דברים מאוד מאוד חשובים. לא יכול להיות לטעמי חוסר אחריות שזה יקרה לכם פעם ראשונה ביוון עם הילדים שלכם על הסירה, ואתם כולכם, זה לא שמישהו, אגב, זה לא שקוראים אסונות בנפש או בגוף, זה מאוד מאוד נדיר, אבל סירה שעולה על הסלעים זה לא נדיר, זה קורה כל שנה ביוון, וזה קורה לפחות פעם אחת בשנה ביוון כשטוטלוס, הסירה שלגמרי מתרסקת על הסלעים. אבל עזבו, הלכנו לקיצון, גם החוויה של פאניקה עליכם על הסירה היא חוויה נורא, זה לכם סופר מלחיץ ומאתגר, אבל תחשבו על המשפחה והילדים שמרגישים פתאום איזה חוסר שליטה ומזג אוויר סוער, וזה פשוט לא נעים. אז אם אתם רוצים לקחת משפחה פעם ראשונה, אני מאוד מאוד ממליץ על פלוטילה. זה בדיוק הביניים, בסדר? כי אתם לוקחים סירה עם מי שאתם רוצים ועם המשפחה שלכם, אבל יש מסביבכם עוד סירות, חלקם עם צוותים יותר מנוסים, יש מדריך שמוביל את הפלוטילה ומתדרך אתכם ועוזר לכם, והוא שם בדיוק בנקודות הבעייתיות, הוא מחכה לכם על החוף בהגינה ומתדרך אתכם מה לעשות. אחרי שיוצאים פעם ראשונה לפלוטילה, כבר קולטים הכל, גם תוך כדי פלוטילה בדרך כלל יומיים ראשונים הם קצת מאתגרים בהגינות, ואז כל הצוות כבר מיומן ומתרגל, הימים הבאים כבר הם זורמים הרבה יותר בקלות. אז אני מאוד ממליץ, שוב, למי שאין לו חברים שיבואו איתו, או חברים לצאת איתם, או שתי אפשרויות, או לתרגל בארץ, או לצאת פעם ראשונה, משפחה או לבד, זה לא ממש משנה, לצאת לפלוטילה, ואז אתם בעצם מתנסים בכל הדברים האלה שדיברתי עליהם, בהגינה, ממש בהכל. אז אם אני רוצה לגעת בעוד כמה נקודות של ידע נדרש, אז שוב, המאסט בעיניי והכי הכי הכי חשוב זה להיות מסוגלים לשלוט בסירה ברוח חזקה, ולהיות מסוגלים גם לעגון אותה ברוח חזקה על עוגן. עוגן זה אומר או עוגן במפרץ, או הגינה ים תיכונית, שזה הכי מאתגר. לא ניכנס לזה עכשיו ברמה הטכנית, יש לנו גם מאמר שלי על זה באתר, אבל זה ידע שפחות ברכה לי המילה, אבל זה מה שפחות לומדים בארץ, והוא must. ביוון עוגנים בעיקר הגינה ים תיכונית, למי שלא יודע אולי, או לא ממש ברור לו, הגינה ים תיכונית זה שאתם ניגשים ירכתיים לרציף, ובחרטום אתם זורקים עוגן. עוד הגינה מאוד נפוצה ביוון, יותר פשוטה, זה עושים את אותה ירכתיים לרציף, ומרימים חבל מורינג מהמים, זה קצת יותר פשוט. אבל המיומנות של לזרוק עוגן ולבוא למקום שלכם ברציף ולהיקשר, היא מיומנות שאתם חייבים ללמוד לפני שאתם נוסעים ומפליגים ביוון. ולצערי הרב, הרבה מאוד אנשים לא עושים את זה, ומסתבכים. זה לא שוב, לא קוראים אסונות, אבל דופקים את הסירות ונלחצים וצועקים, והשם שלנו כישראלים ביוון הוא לא משהו בדיוק מהסיבה הזאת. חוץ מזה, ניווט, חייבים להיות מסוגל לשלוט היטב בנוויוניקס, אתם עם עצמכם, ואתם חייבים לדעת להגיע, וכנ"ל מזג אוויר, בסדר? להיות מסוגלים להסתכל באתרי מזג אוויר, למרות שאמרתי ביוון זה קצת רולטה.
רוצה להגיד משהו, אפשרות נוספת מעניינת, אמנם לא זולה, היא לשכור סקיפר מקצועי, יווני או ישראלי, שמצטרף להפלגה ומוביל את ההפלגה, ולמעשה הוא יכול גם להיות מאוד פסיבי, ואתם תהיו יותר אקטיביים, והלמידה פה היא מטורפת. זה אפשר לעשות, ומה שעשיתי גם בעונה האחרונה זה גם לנסות לחבר סקיפר ליומיים שלושה ראשונים, זה תלוי כמובן ברמת הניסיון, אבל יומיים שלושה ראשונים, ואז מקבלים את הביטחון ומתנסים קצת, ואז לוקחים את זה משם והלאה. זאת גם אפשרות קיימת. טוב, אני רגע אסכם את זה, כי יש לי עוד כמה דברים קטנים שאני רוצה לדבר לפני שנסיים. אני מאמין שלי, כן? לפעם ראשונה, אם אתם צוות של כמה סקיפרים או צוות מנוסה, בטח אם יש איתכם כבר מישהו שהיה, זה הכי קל, כן? אבל צוות של סקיפרים בסירה לא מאוד גדולה, אפשר לקפוץ למים. כלומר, אפשר לעשות, כשאתם מתרגלים קצת בארץ לפני, אם או שאתם ממש הולכים ומבקשים שיעור ספציפי על זה, או שתוך כדי מודרכות מועדון ומתנסים בהגינות ובמזג אוויר סוער, זה must שלא תפגשו את זה פעם ראשונה ביוון, אבל זה לגמרי אפשר. לצאת פעם ראשונה עם משפחה זה בעיניי קצת לקפוץ מעל הפופיק, שוב, אלא אם כן אתם מכירים את עצמכם שאתם שולטים במצבים האלה, שאתם לא נלחצים במצבי לחץ. ואני רק אגיד דבר אחרון שהוא לכל סיטואציה בהפלגה ביוון, סקיפר או לא סקיפר זה לא כך מעניין, זה חתיכת נייר, אבל אתם בשביל השקט הנפשי ולהוריד ממכם עומס בהפלגה, מאוד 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 מומלץ תמיד שיהיה איתכם לפחות עוד מישהו אחד שהוא שייט בסירה. אני אומר, הרישיון זה לא העניין, אבל שהוא יודע להחזיק הגה במקומכם, והוא יודע להוריד עוגן שצריך, והוא יודע לזרוק חבל, והוא יודע לקשור קשר ברווז. הצוות כולו ילמד את הדברים האלה תוך כדי, אבל זה שיש עוד מישהו שמבין עניין, זה מקל ברמה שאתם לא מבינים בכלל. אם אתם מכירים את זה מהפלגות בארץ, תחשבו ששם זה פי כמה וכמה וכמה משמעותי. והכי מומלץ, בנוסף, לא במקום, זה שתיקחו את הצוות שהולך להפליג איתכם לפחות פעם אחת להפלגה בארץ, ותלמדו אותו קשר ברווז, תלמדו אותו לזרוק חבל, ותלמדו אותו להוריד עוגן. כי אלה הדברים שהם חייבים לעשות במקומכם, אתם על ההגה, ועכשיו אם תחשבו רגע על הסיטואציה, שוב, כמו שאתם מכירים מהארץ, אבל בחו"ל זה הרבה יותר זה, כי אתם במקום זר, בהגינה שהיא לא איזה לונג סייד קל, ויכול להיות גם רוח חזקה, וזה מישהו בכלל צועק לכם מהחוף ביוונית ואתם לא מבינים, ועכשיו אתם צריכים שחוץ משאתם על ההגה, מישהו צריך להפיל עוגן, ומישהו צריך לקשור חבלים, ומישהו צריך לזרוק חבל לחוף. זה סיטואציה שיכולה להיות אנדרלמוסיה אחת גדולה, ששום דבר שאתם רוצים לא קורה, ואתם עובדי עצות, ויכולה להיות להם מהצד השני, שכולם יודעים מה הם עושים, והכל רגוע, והכל אופה, הסירה קשורה, זהו, נגמר. כשהצוות יודע מה לעשות, הכל, זה עולם אחר. זה בעיניי נורא חשוב, ואם לא הגעתם לעשות את זה, וזה בסדר, זה קורה, שלא עושים את זה, אין מה לעשות, אז פשוט ביוון, קיבלתם בסירה ביום שבת, לפני שאתם משחררים חבלים ויוצאים להפליג בזה, תתחילו כבר, שיש לכם מישהו שיודע לעבוד עם כנית עוגן, יש לכם מישהו שיודע לקשור קשר ברווז, יש לכם מישהו שיודע לזרוק חבלים לחוף, אולי זה נשמע לכם מוזר, אבל זה צריך לדעת לעשות את זה, אלה הדברים המינימליים. זה בעיניי. אני תכננתי עוד לעבור כן, רם איתך, אחר כך אני אדבר על זה. תכננתי לעבור לגוגל ארת' להראות לכם אזורי הפלגה, אבל אני כבר לא אעשה את זה מפאת הזמן. אני כן רוצה להגיד כמה מילים על אזורי הפלגה בעולם, בסדר? בכלל. אז קודם כל, אנחנו לא סתם, כל מילה שנייה שלי בהרצאה הזאת הייתה יוון. יוון היא יעד מאוד מאוד קרוב, מאוד מאוד נוח, מאוד זול ביחס לעולם, בכלל, גם ההשכרת סירה זולה, גם האוכל זול, גם ההגינות זולות, וגם הטיסות לנו כישראלים זולות, אבל גם אם כל זה לא היה קיים, זה פשוט אחד המקומות הכי כיפים, מיוחדים ויפים בעולם להפליג, ואני אומר לכם את זה באחריות מלאה. אני מפליג, שוב, ואני לא יכול להגיד שאני מפליג עשרות שנים, אבל אני מפליג 13 שנה בחול, פלגתי בהרבה מקומות, ואני ורבים אחרים כמוני, כן? פשוט אני מאוהב ביוון, אין עליה. כי שילוב נדיר, בסדר? של כל מה שאמרתי מבחינת המחירים, אבל נופים מדהימים שלא מביישים לא את תאילנד ולא את הקריביים, אז אין תקלים, אבל יש מים טורקיז ויש חופים מדהימים ויש צוקים, אבל זה בא ביחד עם אווירה נורא מיוחדת של יוון ואיזה שקט,
ואנשים שמחים, ואוכל פשוט וטעים, וגם הנגישות, אתם מגיעים למרינה, תמיד יש, כמו שאמרתי כבר, כפר נורא יפה, אם לקחתם טרקטורון או אופנוע, נסעתם חצי שעה ואתם בנוף כאילו מטורף, ואם אתם אוהבים ללכת ברגל כמוני, אז אתם תלכו חצי שעה מחוץ למרינה ותגיעו לשבילים של מעל, מצוקים מעל הים והיסטוריה, היא באמת יוון, היא מטורפת, ויש בה אין סוף מקומות להפליג, כלומר, אתם יכולים להפליג שנים ביוון, ולא לחזור לאותו מקום. יש בה גם, שוב, יש לנו ההרצאה הבאה לדעתי, היא ספציפית על אזורי שייט ביוון, אז יש שם שעה שנדבר רק על זה, אבל ביוון יש הרבה אזורים שונים שנראים אחרת ומרגישים אחרת, וגם בתוך כל אזור כזה אפשר להפליג כמה פעמים, ותמיד באיים אחרים יש אין סוף. אבל לא חייבים להפליג רק ביוון, בדרך כלל ישראלים, סקיפרים בהתחלת דרכם, מפליגים פעם, פעמיים, שלוש ביוון, ואז מחליטים שהם רוצים קצת לגוון. אז קודם כל בעבר היה לנו את טורקיה, שטורקיה יפה לא פחות, היא קצת פחות כיפית בעיניי ברמת האווירה, בגלל זה אני לא סתם אומר יוון, היא יותר יפה, טורקיה ברמת הנוף והיא יותר ירוקה והיא מאוד מאוד יפה, אבל הטורקים הם לא יוונים, זה לא בקטע רע של טורקים, אלא פשוט משהו שם, ביוון יש איזה שילוב שהוא קסום, באמת, ושוב אתם תהיו שם ותבינו את זה, טורקיה מדהימה מדהימה, פעם הייתה מאוד זולה, היום כבר לא כל כך, הגיעו לשם בשנים האחרונות המון אוליגרכים רוסים, זה מין מפלט כזה, הם היחידים שמקבלים אותם, כל המחירי הגינה מאוד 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 עלו, הפלגה ביוון היא כבר לא כזאת זולה, מחירי השכרות אני מודה שבשנים האחרונות לא בדקתי אז אני אפילו לא יודע, אבל כיעד, אני לא יודע אז להגיד לכם על מחירי השכרה, מבחינת הגינות ואוכל מאוד יקר ביחס ליוון, מקומות מאוד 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 יפים, לא האווירה של יוון. ומפה אנחנו יכולים להתחיל להתרחק מערבה כשרוצים לגוון, ואני אומר לכם באמת, אין סיבה להתחלה, אפשר כמה שנים ממש לבלות ביוון, אחר כך היעד הבא שבדרך כלל שרוצים לגוון זה קרואטיה, מה שאני אגיד תכלס קצת דומה לטורקיה, קרואטיה מאוד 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 יפה, מאוד יפה, מסודרת, כפרים ערים כאלה אירופאים, בנייה מאוד מאוד יפה, נוף מאוד ירוק ונורא נורא יפה, אבל שם ממש אין אווירה של יוון. אם טורקיה עוד מתקרבת ליוון, קרואטיה זה בין אירופאים לסובייטים באווירה. הכל מאוד מסודר, הכל יחסית הרבה הרבה יותר יקר מיוון אגב. מכל הבחינות, הטיסה, הסירות, הגינות באופן מאוד מטורף. אם ביוון, אני ככה מתחבר לנושא, אחד הנושאים האחרונים שזה עלויות, אבל אם ביוון הגינה ללילה, אגב בעבר הייתה יכולה להסתכם גם ב3 יורו, היום זה כבר לא כל כך קורה, אבל נגיד אם הגינה ללילה, ורונן תקן אותי אם אני טועה בעיניי מניסיון, נע בין ליחטה ממוצעת בין 10 יורו, 50-60 יורו במרינות יקרות, בקרואטיה אתם יכולים בעונה להגיע בקלות גם ל200 יורו ול300 יורו, וזה גם משהו של השנים האחרונות, זה לא היה ככה פעם, אני הפלגתי פעם שנה בקרואטיה, אני לא זוכר באיזה שנה, אבל משהו כמו לפני איזה 7-8 שנים, והגעתי לאיזה מרינה, שהיה 60 יורו ללילה, והייתי בשוק, זה היה נראה לי נורא יקר, הייתי רגיל ל5 יורו ביוון, ואותה מרינה, חברים שלי היו השנה, באוגוסט, וחזרו, אמרו לי שעלה להם איזה 160 יורו, 180 יורו, משהו כזה, המחירים מאוד מאוד עלו, קרואטיה אבל שווה את זה, כלומר פעם אחת, בשביל לגוון קצת, נוף מטורף, ולקחת בחשבון, או שלוקחים בחשבון שהמרינות מאוד יקרות, או שמתכננים יותר על הגינות במפרצים. יש שם אין סוף מפרצים יפהפיים, וזה מה שאני אישית הייתי עושה. פשוט הייתי אולי לילה אחד בתוך כל השבוע עוגן במרינה יקרה, ופשוט נהנה מהטבע, כי זה מה שמיוחד שם, יש שם טבע מדהים. ממשיכים הלאה, אולי היעד האחרון שאני הפלגתי בו אישית בים תיכון, שזה איטליה, ראיתם פה איזו תמונה או שתיים אני חושב, הפלגתי באיטליה פעם אחת, איטליה עוד יותר יקרה בהכל, טיסות, סירות, הגינות, ואני ככה פוזל פה לעלויות כבר, אבל אם ביוון היום, שהמחירים קצת עלו, ממוצע לחופשה ממוצעת הוא באזור ה-6,500 אולי 7,000 שקל לבן אדם, כולל הכל, כזה טיסות, אוכל, סירה, אני הולך עכשיו על ממוצע, איטליה זה פשוט משהו כמו 30% יותר, זה אזור ה-9-10 לבן אדם בסירה, אבל עולם אחר, אני שנים מפליג ביוון, פעם אחת אמרתי יאללה, מגוונים, נוסעים לאיטליה,
עולם אחר לגמרי מכל הבחינות, נוף מדהים מדהים מדהים, אבל פשוט נורא נורא שונה. אני אפילו לא יודע לשים את האצבע, זה פשוט נוף אחר, זה לא אותם צוקי גיר שיורדים לים, זה נוף אחר לגמרי, זה מסעדות אחרות, זה ערים אחרות, ואחד הדברים הנורא כיפים באיטליה, שרוב היחדות שתראו מסביבכם זה איטלקים, ולא תיירים, זה משהו שאנחנו לא רגילים אליו, שמפליגים ביוון, בקרואטיה, בטורקיה, כולם זה מסביב ביחדות, זה תיירים. באיטליה פשוט יש תרבות שייט מטורפת, ויש פחות תעשייה של השכרת יחדות, ורוב מי ש... ורוב מי שמפליג שם זה מקומיים, יש בזה משהו נורא מרענן ונורא כיף, ולגמרי שווה, אבל זה לעוד כמה שנים, יש לכם זמן עד שאתם צריכים להגיע לאיטליה. היעד הבא זה סרדיניה קורסיקה, לא הייתי אישית, עוד יותר יקר, כלומר מפה ככל שהולכים מערבה, העולם מתייקר, סרדיניה קורסיקה נחשבים, ושוב לא הייתי למקומות הכי יפים בים התיכון, ברמת הנוף, אבל הכל כבר מאוד מאוד מצועצע, מתויר, מסודר, לגמרי לא אווירת השכונה שאני אישית מאוד מאוד אוהב של יוון. זה ככה ים תיכון. אני אגיד בשתי מילים ואני אתקדם שהיעדי חורף שאנחנו יכולים להפליג בהם זה תאילנד והקריבים. אני לא נכנס אליהם, זה עולמות אחרים. אני רק אגיד שזה משהו לשמור לתקופה קצת יותר מנוסה שלכם, כי זה הפלגות יותר מאתגרות משתי בחינות. אחד של מזג אוויר שיש שערות מטורפות מאוד מפתיעות, אני אפילו לא עולם אחר, ושתיים שכל ההתנהלות מבחינת מרינות היא אחרת לגמרי, אין שם כמעט מרינות, זה להפליג שבוע בלי מרינות, שם זה כבר ווטרמייקר ולעשות החפות, ממש מזכירים קטמרנים ועולים לחוף ולבקש מבתי מלון למלא מים, זה הפלגה יותר מורכבת ותשמרו את וגאות ושפל. מה זה? כן, וגאות ושפל מאוד מורכבים, תשמרו את זה לעוד כמה שנים, אבל בטח לחלוטין חוויה ששווה את זה. אז בשתי מילים אחרונות, לפני שנסכם, שתי נושאים אחרונים שאני אגיד ממש בקצרה, כי כבר דיברנו עליהם לא מעט. אחד זה התאמת היחדה לכם. אז תראו, בסוף יש שני אלמנטים מרכזיים בבחירת הסירה. אחד זה התאמה לכם, כלומר למה שאתם אוהבים, לצוות שלכם, למה שאתם רוצים, ושתיים זה המחיר. אז אני חושב שעל רוב השיקולים כבר דיברתי, גם מבחינת הגודל, גם מבחינת מונול או קטמרן, שוב קחו בחשבון קטמרן יותר יקרה ממונול באזור ה-30-40% לדעתי, היא משמעותית יותר יקרה. הנושא הבא שלנו זה תקציב, אז אפשר קצת לדבר על כסף. סירה ממוצעת, ופה רונן שולט הרבה יותר ממני, ואני חושב שהמחירים קצת עלו עוד מאז שאני שלטתי במחירים, אבל אני חושב שסירה מונול ממוצעת 40-45 פיט, ופה אני רגע אגיד שעוד משהו, עוד אלמנט שלא דיברנו עליו שנכנס לאפקט המחיר, זה השנה, מאיזה שנה הסירה. תמיד אתם יכולים להזכיר סירה שיצאה העונה הזאת מהניילון, או ממש יצאה מהמפעל, העונה הזאת לקיץ הקרוב, אתם יכולים להזכיר היום סירה, לסגור היום סירה לאוגוסט הקרוב שהיא תהיה שנת 24 ויצאה מהמפעל, ואתם יכולים גם לקחת סירה בת 12, בסדר? וכמובן שהמחיר יהיה בפער עצום בהתאם. אז אני רק אתייחס לזה. אחד, זה כמובן שיקול נטו של כסף, וכמה כסף אתם רוצים להציע, זה בכלל לא קשור ליש לכם, אין לכם. אני אגיד שסירות יותר ישנות מ5-6 שנים, אני מאוד לא ממליץ, ממש לא חייבים ללכת על הסירה הכי חדשה, אלא למרות שזה כיף, אבל זה פשוט משמעותית יקר. לקחת סירה בת 2-3 עד 4 זה בעיניי אידיאל, רוצים ללכת על קצת יותר בדג'ט, אז לקחת סירה בת 5-6, יותר מזה, זה כבר אימור מאוד גדול על לקבל סירה עם תקלות. אין מה לעשות, יחד לדבר שיש בו תקלות, לא משנה כמה חברת השכרה רוצה, ככל סירה יותר ישנה היא צוברת תקלות, ואתם תקבלו סירה במצב פחות טוב, לפעמים בעיות ריח. אני משתדל לעצור ב4 שנים, זאת אומרת, מתחת ל4 רונן אפילו, זה הכל עניין של כסף. אם אתם, אני רק אגיד מאמר מוסגר, אם אתם יודעים שאתם אנדימנים, ולא אכפת לכם שיהיה לכם, ולדעת מראש שאתם רוצים לחסוך בכסף, אבל אתם יודעים שיש סיכוי מאוד גבוה לסירה עם תקלות, קחו גם סירה בת 10, אני לא סתם אומר את זה, ואתם תקבלו, לא עניין שתקבלו, המחיר יהיה משמעותית הרבה יותר זול, אבל אתם תקבלו משהו בהתאם, צריך לדעת את זה מראש. אני יכול לכם שבשיחות שלי עם רונן כחברת השכרה,
אנחנו מאוד מדברים על זה שלא, להמליץ ללקוחות לא לקחת סירות ישנות, כי זה תמיד מביא להתבאס ולתקלות ולריבים על הכסף אחר כך. אבל אם אתם עושים את זה בראש מודע, אז זה בסדר. הדגש הכי חשוב שלי אולי, שהוא לא כסף ולא כן מונו, לא קטמרן, ודיברנו על זה, הוא לקחת סירה שמתאימה ליכולות שלכם ושל הצוות. זה משהו שאנשים לא חושבים עליו. אנשים שסיימו קורס קיפרים ויודעים להפליג על מונו או עד 40 פיט, הולכים ומזכירים מפלצת לגון 45 פיט ובלי להפליג בכלל על קטמרן. או גם סקיפרים מנוסים, אבל מנוסים כל החיים שלהם במונו עולים, ולא מפליגים על קטמרן לפני השכרה, ופעם ראשונה בחיים עולים על קטמרן, לגון, לא משנה אם זה לגון, אבל 45 פיט ביוון ואין להם מושג. אז קחו משהו שמתאים ליכולות שלכם, אפשר קצת יותר גדול, כלומר אתם רגילים לסירה 40 פיט, קחו 45, אתם תשתלטו עליה, אבל אם הפלגתם כל החיים שלכם על 32 פיט ותזכירו 45 פיט, זה יהיה לכם מפלצת שלא תדעו מה לעשות איתה. כנ"ל המעבר ממונו לקטמרן. עכשיו זה לא אומר שאם אתם, היום אנחנו בנובמבר ואתם מפליגים באוגוסט, אז לא הפלגתם על 45 פיט, אז תיקחו עכשיו 32 פיט. אם אתם היום יודעים שאתם מפליגים באוגוסט ואתם רוצים סירה גדולה, או אתם רוצים קטמרן גדולה, יופי, יש לכם עכשיו חצי שנה להפליג על הכלי שאתם הולכים להפליג עליו ביוון. פשוט אל תגיעו ליוון, שזה פעם ראשונה שעליתם על כלי בסדר גודל הזה. יש מועדונים בארץ עם קטמרנים, הם עושים בדיוק את זה. הם עושים ממש סדרת שיעורי, או קורס קטמרן, או קורס הכנה לחול על קטמרן, או כל מועדון ואיך שהוא רוצה לקרוא לזה. וזה שוב, דעתי האישית היא שזה סופר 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 חשוב. זה עולה קצת כסף, זה לא נורא, אבל זה יעשה את ההפלגה שלכם בחו"ל הרבה יותר בטוחה, ובעיקר הרבה יותר רגועה בצד שלכם מול הצוות שלכם, שאתם יודעים לשלוט בכלי שאתם מפליגים עליו. רונן, עוד משהו על בחירת יאכטה? לא, אני חושב שאתה די כיסית. אבל זה מוביל אותי לעלויות. אני רואה? כן, לעלויות. ובואו נתחיל מהיאכטה עצמה, בסדר? אז סדרי גודל של יאכטה, והתחלתי להגיד ולא סיימתי, ואמרתי שרונן תקן אותי אם אני טועה. סירה, בואו נתחיל באזור 40 פיט משנתון כזה של בין 4-3 שנתיים. עכשיו, קודם כל זה עקומת פעמון, בסדר? שיא המחירים, המחיר הוא מין וקטור, בסדר? של גודל הסירה, שנתון הסירה, ומתי אתם מפליגים. אז אם אנחנו משווים סירה באותו גודל מאותו שנתון, הפיק הוא באוגוסט, בסדר? אמצע אוגוסט זה המחירים הכי יקרים, לפני המחיר יורד ואחרי המחיר יורד. זה מין עקומת פעמון כזאת, אבל ואני תמיד, אני אחבר את המחיר לזה שאני ממליץ תמיד להפליג בשוליים של העונה. באוגוסט, כאילו מאמצע יולי עד תחילת ספטמבר, הכי חם, המרינות הכי מפוצצות, והסירות והטיסות הכי יקרות. אז אם אין לכם ברירה, וסתם נגיד אני אשתי עובדת משרד החינוך, יש לה חופש רק ביולי-אוגוסט, ואנחנו תמיד אם יוצאים בתחילת אוגוסט הכי יקר, אבל אין לי ברירה, ואז גם חייבים מזגן וזה עוד יותר יקר. אבל הזמן הכי נכון להפליג לטעמי הוא ביוני, זה לפני העונה, המחירים טובים, המרינות לא מפוצצות, הכל יותר רגוע, לא משנה איפה אתם, באיזה יד אתם, הכל יותר רגוע, המים נעימים, אין חסרונות, חוץ מזה שזה עוד לא חופש גדול. אז באזור יוני, סירה ממוצעת של 40 פיט שהיא סבבה לגמרי, באזור 3,500 יורו לכל הסירה לשבוע, אני קולע פחות או יותר, רונן? ומשם יש לכם, שוב, לעלות או לרדת, תעלו בגודל 45 פיט, תגיעו לאזור 4,000-4,500 יורו, קחו בחשבון שזה יכול להיות לשתי משפחות, זה יכול להיות ל4 זוגות, המחיר מתחלק על כולם. מעל 45 פיט מונול בעיניי מיותר, ועולם הקטמרנים הוא משמעותית יותר יקר. בסדר, אם אתם הולכים על קטמרן לצורך העניין וגם הפערים הם נורא גדולים, אתם יכולים להתחיל ב-38 פיט, האזור מחיר יהיה באמת סביב 4,000 יורו ביוני, אבל אם אתם רוצים לקפוץ ל-42 פיט, זה כבר קופץ ל-5,000 ואפילו לפעמים ל-6,000 יורו, ו-45 פיט, שזה אולי תכלס הסירה הכי מבוקשת היום בעולם ההשכרות. המחירים, גם אם אנחנו גולשים ליולי ואוגוסט, כי זה בדרך כלל משפחות וארצים חופש גדול, אז לגון 45 משנתון סביר, טוב, לא סביר, ביולי-אוגוסט יכולה לעלות גם 7,000 יורו ולפעמים גם 8,000 יורו בקלות. מה זה?
כן, כן, גם 8,000 ו-9,000. נכון, אז זה ככה הסדרי זה גם גודל. תלוי גם פרמטר נוסף שאני חושב שלא הזכרת אותו, זה תלוי מתי מזמינים את הסירה, מכיוון שככל נכון, שמזמינים יותר מוקדם, או אפילו בנובמבר דצמבר 23 לעונת 24, מבחר הסירות הוא נורא נורא גדול, ואפשר לסדר אותם מהמחיר הנמוך לגבוה, ואז לבחור את הסירות שעולות פחות. ככל נכון. שמתקדמים לכיוון של העונה, הסירות עם העלות היותר נמוכה, שהחברות השכרה מוציאות אותן בעלות נמוכה יותר נגמרות, נשארות רק הסירות היקרות יותר, המבחר יורד והמחיר עולה. נכון, וזה מחבר אותי גם לשאר הדברים, שיש גם הטיסות, בעצם מה שרונן הזכיר זה מאוד מאוד נכון, ומה שאנחנו אולי בשנים האחרונות כבר כן כולם מתורגלים אליו בחופשות מסוג אחר גם, אבל הזמן לתכנן חופשת יאכטה, לצערנו עכשיו אנחנו במלחמה ואף אחד לא מתכנן חופשת קיץ כרגע, אבל נובמבר, דצמבר זה הזמן לסגור חופשת יאכטה לקיץ, מהסיבות של מחיר בלבד. אחד זה מחיר של הסירה, ושתיים זה מחיר של הטיסות. אלה שני הדברים המשמעותיים. סירה, שמעתם את המחיר, טיסות, תחשבו אם אתם בן אדם אחד אז זה שולי, זה לא משנה, אז טיסה תעשה לעוד 100 יורו, עוד 200 יורו, זה שולי. אבל אם אתם עכשיו משפחה של 4, 5, 6 אנשים, אז זה כבר הכל במכפלות וזה הופך להיות מאוד משמעותי, ולכן אנחנו תמיד ממליצים לסגור חופשת יאכטות בחורף. גג עד ינואר זה הזמנים שהמחירים זולים, יש הנחה על הזמנה מוקדמת בסירות, והכרטיסי טיסה עדיין זולים. ושוב, אם אנחנו מנסים לסדר סדר גודל של תקציב, אז את הסירות אמרנו, טיסות זה בממוצע, זה אזור ה-300 יורו לבן אדם, מהארץ ליוון, זה ההוצאה המרכזית. על זה יש את הגינות, יש את הדלק, בסוף זה שולי, הגינות זה, דלק זה שולי אם זה מתחלק על שתי משפחות או על כמה זוגות, אבל אם אתם יוצאים משפחה אחת זה כבר לא כזה שולי. אבל אז אמרנו, הגינות זה נע, לא כל לילה חייבים לגון במרינה, אבל נגיד שיש לכם לפחות 3-4 לילות בשבוע הזה במרינות, לילה ראשון ואחרון אתם לא משלמים כי אתם במרינת הבית של חברת ההשכרה, אז יש לכם נגיד בממוצע 3 לילות במרינות לשלם, בסוף בכל ההוצאה זה בסוף שולי, אז אני תכף אענה לשאלות, אז אבל קחו בחשבון לצורך העניין עוד איזה 150 יורו בממוצע להגינות, אותו דבר 150 יורו בממוצע על דלק, ההוצאה הגדולה הבאה זה אוכל. בקטמרן דלק יוצא בדרך כלל לפחות 300 יורו כן, בשבוע. בקטמרן גם הגינות, מה שאמרתי עכשיו זה, אתה צודק רונן על ההערה, זה מחירים של מונואל. בקטמרן תכפילו את שתי הפרמטרים, כי הגינות הן לפי גודל סירה, ודלק זה לשני מנועים ומפליגים הרבה מנוע, אז גם, אז זה הכל במכפלה. ההוצאה הגדולה הבאה זה אוכל, אז קחו בחשבון איזשהו ממוצע של 30-40 יורו לבן אדם ליום. נכון שזה המחיר שאמרתי למסעדה יקרה, אבל את רוב הארוחות לא אוכלים במסעדות, לא כל יום אוכלים במסעדות, שזה מתחלק על כל המשפחה, אז זה הסדר גודל ממוצע של תקציב. וזהו, אין עוד הוצאות. זה כאילו יש לכם טיסה, יש סירה, טיסה, הגינות, דלק, אוכל וביטוח. נסיעות שהוא ביטוח רגיל, זה ההוצאות שיש לכם. זהו, אני מבחינתי רק ב-20 דקות איחור, וסיימתי. אני רוצה לענות כן, אני אפתח לשאלות. אני באמת, אני מקווה, מבחינתי הדבר הכי חשוב לי שקיבלתם זה כמה זה כיף. באמת, זה לא משנה איך תעשו את זה, ועם איזה סירה תעשו את זה, ואני מקווה שתצאו גם מוכנים, ולא יהיה לכם טראומה ולא יהיה לכם נזק, אבל זה גם זה בסוף מתגמד עם החוויה, ופשוט תצאו להפליג. זה בסוף השורה התחתונה, זה ממכר לחלוטין. נענה על השאלות. אז הייתה שאלה רונן יכול לענות עליהן. הייתה שאלה לגבי שומרי שבת. אז לא ראיתי. כן, הוצאתי כמה וכמה שומרי שבת בעונה האחרונה. פשוט מה שעושים זה מגיעים בראשון בבוקר, במילא 50% או 60% אפילו מהיאכטות יוצאות בראשון בבוקר, אז לא מפסידים הרבה, פשוט עושים את קבלת הסירה בראשון בבוקר, ובמילא נכנסים בשישי עד השעה בדרך כלל 5 אחרי צהריים בחזרה, למרינה בחזרה, אז פשוט מגיעים קצת מוקדם יותר, עושים את מסירת הסירה וטסים הביתה, או נשארים סוף שבוע באיזשהו מלון באתונה אם זה ביוון,
וככה בעצם מסתדרים שומרי שבת בהפלגות שבועיות. אני רוצה להגיד משהו לפני המשך השאלות ותכף נעבור על כל השאלות. פשוט רונן הזכיר לי משהו שלא אמרתי. בעיניי זה פשוט לא קשור להפלגה עצמה, אבל זה טיפ בעיניי מניסיון. האידיאל, בטח אם אתם באים עם משפחה, אתם מקבלים את הסירה בשבת בצהריים. יש טיסות נוחות בשבת בבוקר, אבל בעיניי הכי כיף והכי נוח זה להגיע ליוון יום קודם. זה עולם אחר מבחינת הרוגע, ולא לבוא נורא עייפים מטיסות של מאמצע הלילה, ולבוא בשישי, לטייל באתונה, לטייל, לא משנה איפה אתם, באיזה מדינה אתם, לבוא בשישי, בוקר, צהריים, לטייל, לישון במלון, זה כבר חלק מהחוויה, ולהגיע בשבת בצהריים למרינה, או לישון קרוב למרינה, זה עולם אחר מלטוס. בדרך כלל טיסות בשבת בבוקר, מה שרוב האנשים עושים, הרבה אנשים, לא יודע רוב, אבל יש טיסה מהארץ ליוון בשבת, לדעתי ב5:30 או 6:30 בבוקר, אם אני זוכר נכון. זה אומר שאתם צריכים להיות בשדה ב2 בלילה, כלומר לא ישנתם את הלילה, אתם מגיעים ליוון, אתם נוסעים למרינה, ועכשיו יש לכם יום של מנהלות. זה יום קשוח. עזבו אתכם שאתם עוד בעניין ורוצים ובצ'ק-אין ומעניין אתכם, הילדים והבני זוג, זה יום נורא נורא קשה בשבילם. וזה, אם באים לישון יום קודם, זה חוויה הרבה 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 יותר רגועה לטעמי. עכשיו לשאלות. רגע, אני עולה למעלה ככה ונלך לפי הסדר. לינק למאגר על הגינה התיכונית. רונן שלח פה לינק של האתר. אני אגיד, תראו, אני אראה לכם פשוט, באתר של רונן, של Sailing Around, יש אזור שלם של מאמרים והקלטות של הרצאות. אני רגע אפתח פה עמוד אינטרנט. אתם רואים עכשיו את העמוד גוגל שלי, נכון? כן. זה אתר Sailing Around למי שעדיין לא מכיר. הנה הוא עלה. יש לכם פה בסרגל של סקיפרים, מידע מקצועי לסקיפרים. יש פה יש בעצם תפזורת של מאמרים, יש לכם פה סרגל של חלוקה לנושאים, יש פה טיפים להתנהלות בזמן הפלגה, לפני הפלגה ומסלולי הפלגה. יש פה המון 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 ידע, שאני ורונן מרכזים. יש פה גם סקירת אזור בעצם של תכנון מסלול הפלגה בכל אזור ביוון. אנחנו נדבר על זה ונראה את זה האמת בהרצאה הבאה, אבל יש פה גם, הנה, התנהלות בזמן הפלגה, טיפים על ניווט, יש פה מאמר על אפליקציות של ניווט ומטאורולוגיה, מאמר על הגינה התיכונית, מאמר על תכנון כניסה למרינה זרה. לפני הפלגה, אז יש כאן שוב, יש פה הקלטת הרצאה שלי על ווינדי. אנחנו עושים את אותה הרצאה עוד מעט, אז אתם יכולים לבחור לראות את ההקלטה, לבוא להרצאה. זה גם הרצאה, זה לא מאמר. זה רשום על, פתאום אני שם לב שרשום על הכל המשך קריאה, ואיזה מבלבל אותי, צריך לסדר את זה. יש פה גם הקלטה של הרצאה של תכנון מסלול להפלגת חול, מאוד חשוב לטעמי, רשימת ציוד, ופה יש לכם את כל הסקירות אזור של המסלולי הפלגה. זה על 7 אזורים שונים ביוון. אז יש פה המון המון מידע שימושי. ממליץ בחום. אני כתבתי, אז אני ממליץ. ויש גם את הבלוג שיש שם עוד הרבה מידע נכון. וחוויות. יש הרבה אבל זה לא אני כתבתי. גם. מישהו אמר שבקרואטיה לקחו מהם כסף על הגינה במפרץ, אז זה תלוי איפה אתם. יש מפרצים שהם לגמרי טבע ואין שם אף אחד, ויש מפרצים שהם או המשך, יש מרינה ולידה יש מפרץ ועדיין לוקחים כסף מהמרינה, או שיש מקומות שיש איזו מסעדה שלקחה בעלות על האזור וגובה עליו כסף, אבל יש המון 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 מקומות שאתה זורק עוגן ולא משלם כסף. האם אנחנו עוזרים גם בתכנון מסלול? אז חצי תשובה כבר נתתי בזה שיש באתר המון המון מידע, וזו תשובה שרונן צריך לתת. אני חושב שזה אפילו יותר מחצי תשובה, זה 90%, כי אם תיכנס לאזור של מסלולי הפלגה ביוון, אז אתה תראה שבעצם עשינו 90% מהעבודה. בכל מסלול שתבחר בו, 90% מהעבודה כבר נעשתה עבורך. זאת אומרת, אתה רק צריך להיכנס ולהסתכל, ובטח ובטח אני זמין כל הזמן לכל עזרה. לכל עזרה, גם בתכנון המסלול, גם בעניין של קניות, גם בכל דבר מנהלתי או מקצועי שתצטרכו לקראת הפלגה.
עד מתי מומלץ לסגור לסוף ספטמבר? כן, זאת שאלה שמאוד מאוד קשה לענות עליה, כי קשה לצפות את הדינמיקה של עונת הפלגה לפני שהיא מתחילה. כדאי לסגור כמה שיותר מוקדם. ואם מגיעים לנקודה מסוימת ועדיין לא סגרתם, צרו קשר, ונכון לאותה נקודה נמצא את העסקה הטובה ביותר. אבל אין ספק בכלל שככל שמזמינים יותר מוקדם, יש מבחר יותר גדול של יאכטות ומחירים יותר נמוכים. לפעמים זה יכול להיות ברמה של 1,500 או אפילו 2,000 יורו פחות מבעונה כשמזמינים מספיק מוקדם. זה מאוד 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 משמעותי. וכשמדברים על הזמנה מוקדמת תמיד חוששים מביטול או משינוי, אז תמיד אפשר לבדוק בחברות ביטוח, ויש את זה גם המלצה באתר לגבי ביטוח נסיעות לחו"ל, שכולל את ביטוח ביטול הסירה, ולעשות את השיקול האם זה משתלם או לא משתלם. לגבי מזג אוויר בסוף ספטמבר, גם שאלה שקשה לענות עליה, אבל אני יכול להגיד לכם שספטמבר הוא חודש חזק מאוד מבחינת הפלגות. חזק מאוד, המון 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 מפלגים בספטמבר, כי זה חודש של שקט אחרי הסערה של יולי-אוגוסט. סערה אני מתכוון מבחינת העומס על המרינות ועל היאכטות. ספטמבר הופך להיות חודש יותר רגוע גם מבחינת מזג אוויר, החום הגדול קצת מתחיל להתפוגג, ככה שספטמבר הוא חודש מאוד מאוד חזק. השנה גם זה נפל סוף ספטמבר על חגים, והמון המון המון הפליגו ונהנו בסוף ספטמבר. אני רוצה להגיד משהו על ספטמבר. בגדול שמדברים על העונה הנוחה זה בעצם כאילו יוני וספטמבר, זה השוליים של העונה. אני תמיד ממליץ על יוני ולא על ספטמבר, גם כי פחות חם, בסדר, ספטמבר הוא עדיין חודש חם, אבל לא נורא, ואז כאילו ככל שמתכוון לאוגוסט יותר חם, אז כאילו מתרחקים מאוגוסט, אבל ככל שמתרחקים מאוגוסט עולה הסיכוי כבר שיתחילו שערות. אז זה נכון שבשנתיים האחרונות, גם שנה שעברה וגם השנה, חורף הגיע מאוד מאוחר יחסית, אבל שערות כבר יכולות להיות, וגם הרבה אנשים מפליגים בסוכות, שזה כאילו שולי העונה ואמור וטוב, וזה 50-50 או 60-40, כאילו מבחינת האחוזים שיהיה מוצלח. יכול להיות מדהים, כאילו 60% שיהיה טוב. אם נופלים על שבוע טוב אז המזג אוויר הוא מדהים, כי באמת כבר לא חם ורגוע וזה שבוע מדהים, אבל יש סיכוי לסערה. אז זה תמיד צריך לקחת בחשבון, כי אמרתי לכם, אחרי שעושים כזה שבוע פעם אחת, זה הופך להיות מין דבר משפחתי שמחכים לו, אבל גם לפעם הראשונה זה עולה הרבה כסף, משקיעים הרבה אנרגיה בתכנון של זה, עושים את זה בדרך כלל פעם או אולי פעמיים בשנה, אתם רוצים נורא שזה נורא מוצלח, ואז באים ומתוך 7 ימים יש לכם 4 ימי סערה. זה חוויה, שוב, אני מקווה שרובכם, אבל גם מזה אפשר לעשות כיף, אבל זה לא השבוע הפלגה שמצפים לו. אז צריך לקחת את זה בחשבון שמתכננים על ספטמבר. שוב, אפשר ליפול על מזג אוויר מדהים, ואפשר ליפול גם, זה לא שאפשר, אבל יש יותר סיכוי מאשר בחודשים אחרים, בטח מיוני, ליפול על כמה ימים קשים. לכן אני אישית מפליג קבוע ביוני. אני רוצה להוסיף אבל עוד פרמטר שאולי קצת מסבך, אבל זה טמפרטורת מי הים. בספטמבר מי הים בטמפרטורה גבוהה עדיין אחרי הקיץ, וביוני קצת פחות. ביוני המים קרים, אבל זה גם כן, כמו זה. האם זה מפרץ פנורמיטיס בסימי? אז ראיתי את השאלה, אז פתחתי חזרת המצגת, כי זה התמונה הזאת. זה אכן בסימי, אני מודה שאני יכול להגיד כן, אבל אני לא זוכר בעל פה את השם, שזו תמונה שאני צילמתי, אגב ביוני האחרון, אבל אני לא זוכר ספציפית את השם של המפרץ, אבל כנראה שאתה צודק. איזה כיף. אין עוד מפרץ שנראה ככה, אני פשוט לא זוכר את השם, אז... להגיד שבלפקדה הים שקט כמו במרינה זה נכון לרגעים מסוימים, ופתאום ברגעים האחרים, במיוחד באוקטובר, זה יכול להיות אנדרלמוסיה שלמה, אז זה תלוי. כן, אני אגיד, אז מגניב, רמי, אני אחזק את מה שרונן אומר, בים היוני זה רוב הזמן הים, כמו שאתם רואים פה בתמונה, פלטה אין רוח, מפליגים מנוע כל הזמן, אבל אז מגיעה גם, יש איזה יום אחד שמגיעה שערה, ואז הכל, כשיש שערה, יש שערה, אין מה לעשות, זה לא,
שוב, זה לא כמו בארץ שהשערות הן לרוב דרדלה והן גם בהפוגות כאלה, יש יותר הפוגה מגשם, כמו היום נגיד. שערה ביוון זה חזק, זה משהו שאנחנו לא רגילים אליו פה. אחר כך אני לפני שנתיים הייתי בדיוק בים היוני, חלק מהתמונות פה אולי היו משם, וזה היה אומנם בלילה, בבוקר האחרון, בסוף יצאנו במזל, כי זה לא ממש עבר אותנו, אבל זה היה ביוני, כן? והיה תחזית לסערה כזאת שיום לפני הם שלחו לפי, תבינו איזה טירוף, לפי איכון טלפונים שלחו אס.אם.אסים מהמשטרה שיש התרעת סערה לכל האזור, והתקשרו אלינו מהחברת השכרה כאילו של לחשוב ביחד מה לעשות, בסוף בשישי יצאנו והיה בסדר. זה לא עבר אותנו, כאילו, זה עבר לידינו, לא, תכננו לא לצאת, כבר תכננו להגיד לחברת השכרה שאנחנו משאירים את הסירה ושיתמודדו, כאילו, גם זה מה שהם היו מבקשים, אם באמת זה היה מגיע אלינו, אבל זה נורא מקומי הדברים האלה, זה פשוט עבר כמה ימים לידינו, וראינו שאנחנו נפליג, היינו קרובים לרפקדה, הייתה לנו הפלגה של שעה וחצי, יצאנו עם כל מי שהיה איתנו בזה, והגענו. אני חייב לטובתו של הים היוני להגיד, הייתה עכשיו את הסערה דניאל שגם עברה ביוון ועשתה שיטפונות והרבה גשמים, ובשבוע שהסערה הייתה ביוון היה לי מפליג בים היוני, והייתי איתו בקשר יומיומי, בוקר וערב, שנינו על הנביוניקס, והוא עשה את ההפלגה השבועית הזאת עם המשפחה. הים היוני נשאר איש של שפיות בתוך כל הסערה הזאת, זה היה מטורף לראות את זה. אז כן, נכון, יש לו את היתרון, לא, זה לא היתרון היחיד, אבל יש לו את היתרון המעניין הזה, שהרבה פעמים שמסביב הכל גשום וסוער, דווקא שם נשאר רגוע וכיף. אבל שוב, ההרצאה יש לו הבאה גם... שלנו על אזורי הפלגה ביוון. בדיוק, בדיוק. זהו. חברים, אם אין עוד שאלות, היה לי כיף, זה באמת, זה אחת ההרצאות הכיפיות להעביר, ואני מקווה שתצאו להפליג עוד השנה, ושהמלחמה הזאת לא תהרוס לנו את הקיץ. אוי אוי אוי, כן. וגם אני, וגם בטח ובטח שרונן, נשמח תמיד לענות לכם לשאלות, וגם אני, תרגישו חופשי להתייעץ, לעזור, אני מאוד, יש לי פינה חמה בלב לכל התחום הזה, אז אתם מוזמנים. ושיהיו ימים שקטים, אין לי משהו אחר להגיד, כן. עכשיו צריך לחזור למציאות ולחדשות. לאט לאט. תודה רבה גיא. בכיף, לילה טוב. תודה לכולם, ערב טוב.